מה קרה אח שלי, שבת שלום, ברוך השם. קפוצ'ון אורבניקה, כן. למה אתה לא שומע טונה, יש לכם עבר? לא, אני פשוט לא אוהב את הראפ שלו. הוא כזה מאוד מגיש חדשות. פחות בשבילי. ראפ אשכנזי מתנשא. במקום לקחת תגובה ברצינות, העונה בציניות, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? יש לי פוטנציאל? למה, מה אתה חושב שאכפת לי? מה אתה חושב, אם יש לי או אין לי כפרה? למה אתה רוצה? יש לך פוטנציאל. אח שלי, אם לא היה לי פוטנציאל, לא הייתי מפרנס משפחה קומפלט מהמוזיקה שלי. אתה מבין? פוטנציאל אומרים למי שגר בשותפים כפרה. מי הגדול בהיסטוריה? מסי או רונלדו? פלא. בן כמה אתה? 92. מה יהיה פריצת השנה? למי אכפת? יש אסונות אקולוגיים בכל פינה, אתם מתעסקים לי בשטויות האלה? תגידו, אם... איך קוראים? אם צחצחתי שיניים ברור. אם, איך קוראים לו, אייל גולן, נגיד, יזכה בזמר השנה, או פריצת השנה, לדוגמה, זה יגרום לקרחונים פחות להינמס? לא. זה יגרום לשמש פחות לשרוף אותנו? לא. זה יגרום לאוזון להצטמצם? לא. אז אתם תתעסקו בטמטום, ואני אתעסק במה שבאמת חשוב, בסדר? מרוב כל הפוזה, אתה לא רואה שמישהו מפרגן לך? לא, זה לא פוזה, אחי. אם אתה מפרגן בזה שאתה עוקץ, וואלה, יש לך פוטנציאל. אחי, בוא. עשה לי טובה, אתם תרבות החפלאפ, לבוא, לפרגן, זה לבוא להגיד, וואלה אחי, יש לך מוזיקה בת זונה, ואני רוצה שתוציא עוד ממנה. לא לבוא להגיד, יש לך פוטנציאל, יש לך פוטנציאל, זה יש לך פוטנציאל, תנסה, בסוף אתה תצליח. זה מה שזה אומר. מה אתה רוצה לדבר איתי תחבירית, אחי? באמת? תלמד לקבל ביקורת על איך שאתה כותב. מה אתה אומר על בלו? טעים, בלו מוחיטו, אני אוהב. בואו נפתח דיון בלייב. על מה? הוביז. תפסיק לדבר על אייל גולן. תראו, אישה רושמת את זה. מלוכלך שלך, והפה המלוכלך שלך. קודם כל, למה את כל הזמן פה? ילום, את כל הזמן פה. כל הזמן את פה. אני מכיר את התמונת פרופיל שלך בעל פה. את כל הזמן פה. ואת לא יכולה להוריד ממני את העיניים, כי את מסכימה עם כל מה שאני אומרת. פשוט צריכה להיות פוליטיקלי קורקט בתגובות, את מבינה? כי אם אני לא צודק במה שאמרתי כרגע, תצאי מהלייב. אם אני כן צודק במה שאמרתי, יהיה לנו עוד תגובה ממך. בואו נראה מי צודק. בסדר? ילום, תזכרו, ילום דונאיה. או משהו בסגנון. אתה פוחד משמעון תמנו, כן? אחי, אני באמת פחד ממנו. אני רק צריך לדעת מי זה, ואז אני באמת יפחד, אתה מבין? אתה יכול להיות פחות גס, אבל בגדול אתה צודק. לא, אני לא יכול להיות פחות גס. אני נמצא בטיק טוק. פחות גס, אתה אומר את זה אחרי או לפני שאתה גולל באפליקציות שבחורות עושות kiss my ass goodbye, אה? אני גס? אתה מעשן? כן. תפסיק לדבר על אייל גולן, אתה מת להיות הוא? לא, תפסיקי לגונן על אייל גולן, את מתה להיות הגרושה הרביעית שלו. או, ואיך ידענו שתגיבי עוד פעם? ראית? צדקתי, את לא יכולה להוריד מני את העיניים. שמה, סורי. מאחל הגבר שלך שיצטרך השתלת שיער ושיזרוק אותך. אמן. זה מה שאת רוצה. אני לא חלילה רוצה שיהיה לך רע, אני רוצה שיהיה לך טוב, בדיוק כמו שאת מאחלת לעצמך. אני מקווה שתהיי בחורה שתעבור מיד ליד בין כל הנגנים שלו, בחורה שכשהיא הולכת לקבר של אבא שלו היא מוצצת למצבה, בחורה שבסופו של דבר מוצאת עצמה בחיים אתגר. זה מה שאת מאחלת לעצמך, אז אני מאחל לך את זה בכיף. אני מאחל לך ששבוע אחרי הלידה של הבן שלך, שהוא יביא לך, הוא יזרוק אותך מהבית וייתן לך דירה במקום אחר. אני מאחל לך. בואו נדבר על יוקר המחיה שרק עולה. למה? בואו נדבר על אייל גולן. הוא התגרש. בואו נדבר על נועה ומרגי. זה יותר חשוב מהרי לבוא ולדבר על מה שבאמת חשוב, נכון? מה אתה רוצה ממנו? מה את רוצה ממנו? את רוצה את הבת, נכון ילום? את רוצה את הבת, נכון? את רוצה את השובבה. שובבה, את רוצה את הבת. איזה, בגלל נשים כאלה, נשים שהן עורכות דין, רופאות, כאלה שהולכות ללמוד משהו ומצליחות בכוחות עצמם, לא מקבות מחיאות כפיים. אז בזכות ילום, בוא נרים מחיאות כפיים פה לכל הבחורות האיכותיות שלא נמצאות בטיק טוק, כי הן עסוקות ללמוד, עסוקות בלעשות משהו עם החיים שלהם, לא לשבת, למצוא מי יזיין אותם ויביא להם כרטיס. זה העניין. נוראי, כמה בנות יש בטיק טוק רק מחפשות את הקיצורי דרך. מי יביא להם את הכרטיס אשראי הבא? אתה מפגר, אני נשואה, ובעלך יודע שאת מעריצה גבר כזה? אז רגע, את רוצה שבעלך כבר יזרוק אותך מהבית מתי שתהיי בהיריון?
או שהוא לא מספיק עשיר. גם בעליך יודע שהוא לא גבר כמו אייל גולן, או שהוא כן גבר כמו אייל גולן ובוגד והולך משתיל שערות בטורקיה. בואי תספרו לנו קצת על עצמך. הרי היית זורקת את בעלך בשביל אייל גולן, אנחנו כבר ראינו פה, אם אני בעלך ורואה את הלייב הזה, אני לא כועס על רון אשר, אני כועס על אשתי. הייתה מעיפה אותי בשביל גבר כזה? וואו. רון, למה אתה מדבר עובדות? כי זה מכאיב לאנשים ואני נהנה מזה. בן כמה אתה? 92 וחצי. מאיפה הקפוצ'ון? אורבניקה. בחייה תעלה אותי, כולם רוצים לעלות, אני לא רוצה. אתה אידיוט חסר כבוד. לא, יש לי יותר כבוד ממך, מאמי. בחורה עם כבוד לא מכבדת את אייל גולן. אין מה לעשות. בחורה בלי כבוד, בחורה שאנחנו יודעים איך יצאים את החיים שלה, תקרא לאייל גולן מלך. בחורה שרואה שגבר עושה מה שהוא עשה לכל כך הרבה נשים, אבל עדיין ישיר אהבה, כנראה מאמינה למילים שלו, כי היא רוצה להיות הכרטיס אשראי הבא. אתה מכיר את נתי חסיד? ברור. אשתך מעריצה את אייל גולן בסתר? ממש לא. יש לה ערכים. את האמת היא אוהבת מלומה וג'סטין ביבר, זה לא... רון, לא היה לך משקפיים, עדיין יש לי, אני חייב לרוש אותם כל הזמן. אתה מכיר את משולם טופורוסקי? לא אחי. חזרת לעבוד עם דורל? לא אחי. שלחתי לך תמונה מהבקום? לא אחי. תגיד ינאי, אלעד, מה קורה? מה אתה חושב על נתנאל יוסף? חמוד, לאללה. רון, תעלה מישהו שיבוא לי. רון, אתה לא חושב שהיא ניצלה אותם, הגולדיגרית? אותו? כן, היא ניצלה אותו, מאמי. לך התחתני איתו. היא ניצלה אותו. זה במקרה קרה גם לרוסלנה, במקרה קרה גם לאישה שהוא באמת אהב בהתחלה אילנית. זה לא שזה דפוס חוזר, זה הוא מסכן. היא ניצלה אותו הרי. היא ניצלה אותו. הוא יחתים אותה על הסכם טרום נישואים, והיא ניצלה אותו בזה שהיא פתחה את הכוס שלה ונכנסה להיריון. צודק. ואז אחרי שהוא בגד בה, והם רצו להתגרש בפעם הראשונה, היא פתחה את הכוס שלה עוד פעם, והוא הכניס אותה עוד פעם להיריון. צודק. זה בטעות הוא עשה את זה. הוא החליק. הוא התגלץ על סבון ונכנס עם הבולבול לתוך התות, הכניס אותה בטעות להיריון, תראה מה זה. רון, ראית? ראיתי, יש לי איזה סטטוס. זה המצב של החברה שלנו היום, בואו תתעסקו קצת ביאל גולן ובדניאל, במקום להתעסק מה שקורה בחוץ. עם אסון האקלים וכל מה ש... עם משבר האקלים מכל העולם. זהו, תחכו בשנתיים הקרובות. אני מציע שתלכו להתאהב במטאברס, כי העולם שלכם הולך ונעלם ולכם לא אכפת. די עם המרמור, יא בן אדם הזוי, אוי אוריה, אני מאוד הזוי ואני מאוד ממורמר, נכון? אני צריך לשמוח כמוכם, אהבת חינם, אהבת חינם, בואו נדבר על נועה קיריל ומרגי, שיעניין אתכם, נכון? הדור כל כך חכם. מוכן לסוף העולם? מי שיודע שהוא מגיע יותר מוכן מאנשים שלא יודעים, הם יפחדו פחד מוות. היא רצתה 150 לקי, כן, היא ניצלה אותו מור, היא ניצלה אותו, הוא גבר שבגברים, הוא גבר, גם אילנית ניצלה אותו, גם הרוסלנה ניצלה אותו, ובמיוחד הילדים שלו ניצלו אותו, בגלל זה הוא לא מגדל אותם. בגלל זה הוא מהר לברוח מהבית. איי, ארסים צריכים למות ופרחות צריכות למות. אתם נושמים את אותו אוויר שאני נושם, וזה סתם גוזל לי אוויר. תעופו מהעולם אנשים מביכים שכמוכם, תעופו. לכו לאיזה מועבט בגיהנום, תעשו לי טובה. ראית, אבל איך בקלות הביאו שני ילדים והתגרשו? גועל נפש, הילדים זה לא פקטור אצל הבן אדם הנהלך הזה. מאיפה הקפוצ'ון? אורבניקה. 70 שקל. רון, לאיפה אתה ממליץ להתגייס? לא לצהל. פעם הייתי ממליץ לך, אבל היום לא. צהל ישים עליך זין. יהפוך אותך לצבא שבסופו של דבר עושה, ממלא אחר הוראות, אבל לא שומר על עצמו. אתה רוצה לגמור כמו איציק סעידיאן, עדיף לך שלא. צאו מהלייב שלו, הוא לא רק מלכלך. תצאו. יאללה, תצאו חבר'ה. לכו ללייב של אנשים שלא רק מלכלכים, לכו ללייב של אנשים שעושים לכם ציצים תחת. אני אחשוף לכם ציצים בתחת, ואז אתם תרגישו שאתם בטיקטוק. בא לכם? חכה שנייה, אחי, אני כבר, אולי אני אחשוף את הטוסיק שלי ואגיד להם, "Kiss my ass, goodbye." מה אתה אומר? זה שאני אגיד להם? תקשיב, כל כך הרבה היתרים. עוד על כמה אני ממורמר. Kiss my ass goodbye. גדול, אחי. ביי, לא לשכוח לקסס את ה-ass goodbye, בסדר? לא לשכוח. גדול, גדול. בוא נדבר על המטאברס, רון. בוא נדבר קצת על המטאברס. בוא, חבל שהוא לא מתה. הוא סימא שלו, ימות. המטאברס.
קודם כל, מה הולך להיות מהם בקרוב? הולך להיות מהם זומבים מסכנים שמכורים למסכים ותקועים בתוך המסך של הטלפון עם אפס יכולות חברתיות, אפס יכולות חברתיות, אפס יחסי אנוש, שום יכולת לקיים שיחה עם בן אדם ברחוב, שום יכולת להתנהג בצורה מכובדת למי שהם פוגשים ברחוב, וצלח לי, דור של חר של בני אדם, חר של בני אדם. חודשים לפני ביזה, אני לא יודע אם אתה יודע מה זה ביזה, The Purge, אנחנו חודשים יהיה פה דבר כזה, בני נוער היום כבר אונסים בבית ספר, ילדים בני 15, ילדים בני 12, שולחים דיק פיקס, עניינים, קונים תופעים בביטקוין, יש ילדים בני 16 עם יותר כסף ממבוגרים בני 60 היום, בגלל כל ה-NFT והנוכלות האלה, והילדים האלה מבינים שהם לא צריכים ללמוד, תראה את הלין כהן, הגועל נפש הזאת, זה אנשים שלא צריכים ללמוד, זה אנשים שמספיק שהם באו והוציאו איזה משהו ומכרו אותו, את המוצר שלהם, שהם קנו באליקס, המותג שלהם, והלכו מכרו את זה לכל דכפין, אנשים פה בבית, כל עוד הם יהיו מטומטמים, אנשים כאלה יצליחו, ושאנשים כאלה מצליחים, הביזה ברחובות תתחיל בקרוב, עוד מעט ברור, ילדים על אופן. הם רואים את האנשים הלא נכונים. אנשים זבל. הם מסתכלים על האנשים הלא נכונים כדמות למודל. הנה, הנה, תראה, יקיר גיספן הזה, דיווחתי. דיווחת? לך תזדיין. תדבר. נחסמת. כואב להם לשמוע את האמת, כואב להם, תן להם, תדבר מהר. אני לפני חודש, רון, הפכתי להיות אבא, תכיר את הבת הקטנה שלי, תמר. תמרה, שתהיה בריאה. ותשמע, אני אגיד לך את האמת, אני מכיר אותך כבר שנים, יש לנו גם חברים משותפים, נתי חסיד, אחד החברים הטובים שלי. כולל לך על הפרט. ואת האמת יצא לי ולך גם להיפגש בעבר, אבל אתה כנראה לא... אני כמובן זוכר אותך, אתה מן הסתם לא תזכור אותי. אתה יודע מאיפה, אז אני אחבר אחד ועוד אחד. זה כנראה דרך נתי חסיד וכל החבר'ה שם, והיו מקומות שהיינו יושבים פעם, והיו תקופות אחרות לפני שנים רבות, ואני גם איבדתי את השיער שלי מאז, כן? כאילו פעם היה לי שיער קצת יותר. ברשותך, דווקא הילדים של אייל גולן מחונכים ונראים אחים יותר מהרבה זבל שיש בארץ, ברור, כי אלירז בגלל אותם. עזוב, האנשים של אייל גולן זה כמו האוהדים של מסי, זה אין דבר יותר מביך, אדם שמגן על מסי בטירוף נפש, כאילו מי ישמע מפקיד להם כסף לבנק. זה קאט לכל דבר. הוא יאנוס את אימא שלהם, הוא יזיין את האחיות שלהם, והם רק ירצו כרטיסים לקיסריה, זה אנשים מביך. ויגידו אמן, ויגידו אמן, אל תשכח ויגידו אמן. כן, תצביעו ביבי, עזוב, אני לא מצפה יותר מדי, כן. נקסט. תשמע, הדיון לא יהיה מעניין אם אנחנו מסכימים על כל דבר, זה לא עובד ככה. אם אתה רוצה שזה יהיה קצת יותר מעניין ואקשן, אנחנו צריכים למצוא איזה משהו שהוא קצת שונה בדעות שלנו, זה לא, אתה מבין, זה לא עובד כמו שצריך. אבל אתה רואה, נמצאים אצלי מאות אנשים בלייבים, נמצאים עם אלפי אנשים בלייבים ומאות אלפי לייקים, למה? כי כולם מסכימים ממה שאני אומר, הם פשוט צריכים להיות פוליטיקלי קורקט במה שהם מקלידים. אתה מבין? היום כבר אין ערך למה שבן אדם חושב, יש לו ערך למה שבן אדם מקליד. סבבה? אז אני עדיין יש לי ערך לחושב על המחשבות שלי, בגלל אכפת לי כמה הדעה שלי לא רווחת על אנשים מטומטמים. זה אנשים זרים לי. שאני הולך ברחוב טוב שלא מוצצים לי. אתה מבין מה אני אומר? אילו. מה, כולם באים, מבקשים סלפי, מבקשים תמונות, לא, מבקשים לא. קצת יחס? לא על הדברים האלה, על מה שאומרים לי שמבקשים, עוצרים אותי, תדע לך, שמעתי ככה, הקשבתי ככה, ראיתי את הלייב שלך פה, ראיתי, לא אכפת לי מהמוזיקה שלי בכלל, שתאמין לי. אחי, הכי פשוט בעולם, תעשה להם וולברין, אחי, הכי פשוט בעולם, תעשה להם וולברין. אני אומר לך, אני כרגע מרגיש שהמשימה שלי בחיים האלה, זה לא מוזיקה. מוזיקה עשיתי, אני עושה, אני נהנה מזה, זה תחביב, סבבה, הכל טוב ויפה. התפקיד שלי היום זה לבוא ופשוט לפתוח את האנשים את העיניים, אני מפחד. אני אגיד לך מה. אני, הביזנס שלי, השם גם של הפרופיל שלי, של הוביז, זה הסטארט-אפ שלי. אני ועוד שני חברי ילדות הקמנו רשת חברתית למציאת שותפים לתחביבים לפי מיקום.
זאת אומרת, אתה נכנס לאפליקציה, אתה בוחר את התחביבים שלך, ואתה יכול לראות במרחב הגיאוגרפי שלך איזה אנשים יש עם אותם תחומי עניין. זה יכול להיות מוזיקה, סריגה, שחמט, כדורגל, לא משנה מה. העיקר, החזון, לייצר אינטראקציה בעולם האמיתי. לצאת מהמסך החוצה. לעזוב את העולם הדמיוני הזה של מסכים. דובי גל? מה, לא שמעתי? אתה יודע מה הטריק שעשיתי בדובי גל? לא. דובי גל, השיר זבל טהור, שאני גיליתי שהוא הצלחה מסחררת באיזו הופעה לפני שהוא השתחרר בכלל השיר, אמרתי לעצמי, מה אני עושה? ילדים אוהבים את השיר הזה, וזה שיר שכתבתי על תחת של בחורה בתופעת הטוורקינג שבחורות מגדילות על תחת. אני אומר, מה אני עושה כתב להפוך את הדבר הזה, אבל לא יהיה מסר בחיים. מה אני עושה בשביל כל האנשים? לא להיות כל היום בטלפון, מה אני עושה? כתבתי את השיר הזה על דובי גל, למה? אנשים לא יודעים שבתואר בתקשורת אתה לומד לעשות הרבה דברים. אתה לומד את התודעה של הרבה מאוד אנשים, ואתה יכול להיות מניפולטור מאוד גדול. עכשיו, מה שאני עשיתי... תואר בתקשורת, תואר בתקשורת זה חצי תואר בפסיכולוגיה. פסיכולוגיה זה עוד לא עשיתי, אבל זה כמו... אני אגיד לך כך, כי אתה לומד לקרוא אנשים ככה או ככה. בכל אופן, מה שאני עשיתי שם, אמרתי, אוקיי, היום כל ילד טמבל עומד לי עם טלפון סלולרי, כמו מטומטם, סבבה? או ככה, או ככה, לא משנה מה. הם כל היום ככה. איך אני גורם לו א' להתייחס לאבא, איך אני גורם לו להתייחס בכלל לשאר המשפחה, ולהגיע למצב של שיח. איך עשיתי את זה? קראתי לשיר דובי גל, עשיתי אותו מצויר, שדובי גל... הוא הבן אדם שקוראות לו הבנות השמנות במגרש, אלה שהבנים לקחו להם את המגרש, למרות שהם שיחקו שם קודם, בבריונות, הם הביאו את לברון ג'יימס להוציא את הבנות, כי הבנות ניצחו אותם בכדורסל, הביאו את לברון ג'יימס, הכי גדול, התקשרתי לדייוויד בלאט, תביא לי את לברון ג'יימס, שיקח אותם, והם התקשרו לשימשון מהדואר. גם הבאתי מסר של החלה שיכול לנצח עם אמונה, וגם בסופו של דבר, נדב, היא תראה את הסיטואציה, יושב בבית, דובי, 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 דובי גל, דובי, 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 דובי גל, בודי, בודי. אבא שלו נכנס, מה זה נדבי, מה זה הזבל הזה שאתה שומע? מה, אתה לא יודע מה זה? זה דובי גל, זה הלהיט הכי גדול עכשיו. אין דבר כך, תראה, זה דובי, דובי גל, דובי, דובי גל. ואז אבא שלו, מה דובי גל? לוקח לו את הטלפון, אומר לו, זה דובי גל, נדבי, אתה יודע מי זה דובי גל? בוא אני אראה לך, הוא קורא לסבא, סבא, בוא מחקר שעבד, למה? כי במשך 3 שנים רצוף ב-Yes סבבה, כל שבוע שני שודר מלך הסלים של דובי גל. אשכרה. עם הדמיון מהדואר. ומי אתה חושב ישר אשכרה. לראות? איך זה ששברנו פה מחסום שעכשיו יש נושא שיחה בין האבא לילד? איך עושים את זה עוד פעם? זה לא קיימת לדור של היום. איך עושים את זה עוד פעם? דובי גל בידיים בזה שבאתי והכרתי אותו לאנשים שלא היו רוצים לדעת מי הוא גם עוד 80 שנה. ואיך עושים את זה עוד פעם, רון? איך עושים את זה שוב? איך עושים את זה עוד פעם? תשמע, אני בתור יותר תוכן כרגע, נמצאתי גם תוכנית שנקראת ורדים עם שטיף פייגנבוים, שעכשיו אני לוקח אותו לכל מיני אנשים שהיו אגדות עבר באמת, והיום אנשים לא מבינים אותם. אתה מבין, ללכת לשמוע את הסיפורים של אלי אוחנה, איך הוא לקח גביע מחזיקות במכלן, לא איך הוא ניצח עם גואנג'ו קבוצה של דייגים, אבל עשה 50 מיליון דולר. אנשים פה מוחאים כפיים לבינוניות. אני, ודווקא שאני הולך להוציא את התכנים האלה, זה אחד מול אחד. זה לבוא ולפתוח את הדיונים האלה. אומרים שערן זהבי הוא הספורטאי הכי טוב שהיה בכדורגל הישראלי. אז אומרים, בואו נראה לכם באמת איך נראים ספורטאים. כן לבטל אותו. כן לבוא ולבטל בינוניות. כן לא לתת במה... אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה. ולגלח את הגוף שלו, בזמן ששלום תקווה היה מפקיע בדקה 90, בגיל 40 גולים בהפועל... להוריד שערה מהגוף. אתה מדבר, קודם כל, אתה מדבר, שנייה, קודם כל, אתה מדבר על שני דורות שונים לחלוטין, שגם מפריד ביניהם עוד דור. אוקיי, יש כאן, אתה מדבר על טווח של 3 דורות. אין בעיה. אני עדיין אבל באתי מדור שכשאני הייתי בגילם, אבא שלי אמר לי, אתה רוצה להיות טוב במשהו, תדע מאיפה זה הגיע. זאת אומרת, גם אם אתה אוהב את קובי בריינט, תדע על מי קובי בריינט גדל. אז הלכתי ולמדתי את כל הקריירה של ג'ונסון. אני אגיד לך איפה, תראה, אני אישית לא חובב כדורגל מסיבה מאוד פשוטה. הכדורגל בישראל אלים, לא מכבד, וזה לא באמת כדורגל. ללכת למגרשים זה לא סבבה, אבל נבחרת ישראל
אני תמיד הולך לראות. למה? זה הסריטה שלי. הייתי במשחק שערן זהבי זרק את סרט הקפטן. כשהוא זרק את סרט הקפטן על הדשא, אני ואבא שלי יצאנו מהאצטדיון, לא סיימנו, לא נשארנו לראות את סוף המשחק, אנחנו שמענו ברדיו. תל אביב למכבי תל אביב, בלי להסתכל פעמיים, זה בן אדם שלא יודע מה זה סמל. הוא לא יודע מה משמעות של יריבות, והוא לא יודע מה משמעות של ספורטיביות וניצחון. הוא יודע, הוא כמו ראסל ווסטברוק, הוא יודע לעשות סטטיסטיקות לעצמו. אז הוא דואג לסטטיסטיקות שלו, איפה אני אלך לגואנג'ו, שם אני יכול להפקיע 70 שערים. כי בפארמה, שלא הייתי באיטליה, בקושי סיימתי עם 3 שערים את החצי עונה שהייתי שם. כי בליגות תחרותיות אמיתי, אין לו מה לעשות שם. נכון. זה הולך לא לשחק באייקס, אלא באיינדובן. בוא, אחי. אתה מבין מה אני אומר? נכון, עכשיו, נכון. בסופו של דבר, גם אם אתה רוצה לעסוק במוזיקה, אם אתה חושב שאתה מוזיקאי טוב, כי שמשת XXXTentacion, ועכשיו אתה יודע לשיר על כדורים ולא יודע מה, בלי לדעת מי האנשים שאנשים שאתה שומע גדלו עליהם, אז אתה לא יודע מה אתה עושה. כי אני לא יכול לשמוע את הדברים לפני שאני שומע את הדברים. אתה מבין? לא יכול, אחי. וגם רוטנג, אתה יודע מאיפה הם הגיעו. הבנת? אוי, איך אני אוהב את האלבום הזה, איך אני אוהב את האלבום הזה. יש אותו לי, יש אותו זה, וזה יצר, כל הדברים האלה יצרו את האלבום שלי. הבנת? זה מה חשוב לי. לא מעניין אותי עכשיו מה יגידו לי אנשים, מה יזיינו את המוח, אתה לא טוב כמו ההוא, אתה כן, זה, אתה כן. אני באתי לעולם להיות רון נשר, לא באתי לעולם להיות אף אחד. טוב מאוד, ככה צריך גם. ככה צריך גם. להיות כפיים מאף אחד שבא ויגדיר לי מה זה ראפ, מה זה היפ-הופ, מה זה בן אדם, מה זה להעביר לייב. אני הבן אדם הכי ויראלי בלייבים בישראל, רק אני יודע להחזיק. מישהו כאן כתב למה האשכנזי הזה מלקק לך. אל תתייחס לאנשים כאלה. לא, זה מצחיק, זה מצחיק, זה מצחיק אותי. אין לך מה להתייחס לאנשים כאלה. זה עדות המזרח המביכים, תבין. זה מה שהנרי דוד אמר בהישרדות, בא לי להקיע על אנשים כאלה, זה אנשים שמשתמשים בסלנג שהם רואים בטלוויזיה וחושבים שזה משהו שהם מבינים בו. הטיפשים האלה, הוא בטח ילד תערובת שאפילו לא מבין מה הוא מדבר. אני אגיד לך מה. כמוך כמוני, אני גם כן כבר הספקתי עם הסטארט-אפ שלי לרשום כמה הצלחות יפות. היו הרבה הייטרים בדרך, אנשים שאמרו זה לא יעבוד, יש כבר דברים דומים לזה. זה לא הייטרים, אתם מאוד יפה, והגיע הזמן שתדעו מי אתם. אנשים שלא יודעים לבוא ולהרים לבן אדם, זה נטו אנשים שמסתכלים מהצד ואומרים, וואי, אמרו, כמה בחיים? כי אני עדיין לא, אז בוא אני אוריד לו כדי שאני אוכל להסתכל לו בגובה העיניים. בול. אני לא חושב שיכולתי לתאר את זה יותר טוב מזה. בול ככה. אנשים זה דבר שמונע מאינטרס, בעיקר ישראלים ויהודים. הם מונעים מאינטרס. לא משנה מה, שום דבר, בן אדם יבוא לחוץ לך את היד או לבוא לתרום לך, הוא יבדוק מי מסתכל וקולט. אתה רואה שאני תורם? אחי, אני תורם פה, אתם רואים את זה? אני תורם, תמחאו לי כפיים. מה? קרה משהו? יש לך את הפאק, I stand with Paris, בתמונת פרופיל. למה? לא כי באמת מה קרה שם, פשוט כולם מדברים על הנושא, אז אני חייב להביע את עמדתי שידעו שגם לי יש דעה בעניין. חלק מהעדר, אני חלק מהעדר. אני פה, יש לי סטטוס, גם לי זה כואב. מביך. מה זה מביך? זה... מה אני אגיד לך? אבל אני לא, אני כותב... שתדע שאנחנו הולכים כאילו למציאות שהיא סיוט, זאת אומרת, המצב הנוכחי פה במדינה, הוא המצב הטוב ביותר שיהיה מהיום והלאה. זאת אומרת, כל יום שנעבור יהיה רק יותר גרוע. הם לא מבינים את זה. הם לא... למה אנחנו אנשים שיכולים להבין? אנחנו עוד זוכרים ונזכור, לנו יכאב יותר מהם. את מה היה לפני. אנחנו נזכור מה זה ללכת עם חברים, מה זה לבנות בית על העץ, מה זה ללכת לחוגים, מה זה להזמין בחורה לריקוד סלואו, לא להזמין אותה לדיק פיק, מה זה ללכת לסרט... תקשיב, אני פותר לך את זה הכי פשוט. אם לפני 20 שנה, אוקיי, הייתי בא אליך ואומר לך, רון, לך תחפש מישהי לצאת איתה לדייט באינטרנט. היית צוחק עליי, אומר לי, מה פתאום, אני אצא פה לבר, אני אפגוש מישהי, אני אדבר איתה. היום, אם אני אומר לך, לך תצא לבר לפגוש מישהי, אתה תגיד לי, מה? בלי לראות את האינסטגרם? בלי לראות איך היא נראית?
אתה לא יכול ישירות לשלוח את הבוט לראות אם אפשר להזרים לסקס במקום לבטפס כסף במסעדה. אתה לא יכול, אתה יכול לחרטט בקורות חיים שלך. תראה כמה הן מגיעות למתחזים. זה או שפלות על אבא של אייל גולן, או על אייל גולן, או או עד בוזג. זה הקיצורי דרך שהם מחפשים פה. והכי מתק, צועקים לך פמיניזם, אבל רוב הנשים בישראל עושות שם רע לנשים בכל העולם. לא משנה מה. סבבה? אני רואה פה סטורים בטיק טוק, בא לי למות, ילדות בנות 12. מה זה צריך להיות? Kiss my ass goodbye, מה אכפת לכם כמה אני שוכבת עם ברגע, מוגי? ברגע שאמרת את זה, אתה יודע לאן אתה צריך ללכת אם אתה רוצה לראות פוט? למסיבות. אתה שמעת את זה? מי שרוצה לראות פוט, צריך לצאת למסיבות. ובנות שרות את זה, כן, כפרה, בוא תראה את הפוט שלי. And your niggas ain't doing nothing for you. Oh, these hoes ain't loyal. הכלבות לא נאמנות, זה בסדר לשיר את זה, והן שרות את זה במועדון. אבל אם חלילה וחס, אתה לא עם כרטיס אשראי פלטינה, לא עם מפתחות של רכב ב-800 הלוואות. עצור. אז הלו, מי טו. אבל אם אתה כל הקריטריון האלה, בסדר, נפתח את הפתח, נסתבול בול. רגע, עצור. יש כאן עוד נקודה מאוד קטנה. רוב האנשים שיש להם את הכרטיס פלטינה, אין להם בכלל כסף להחזיק את הכרטיס פלטינה הזה. זה הכל שופון. היית ששופו הראה, יש איזה בחור בבת ים שאתה הולך אליו, הוא הופך הכרטיס הכי רגיל לכרטיס פלטינה מבחינת ה... מכיר. אתה יודע כמו הארסים האלה שצילמתי על קאיה פיקנטו, עם סופרים כסף, שטרות של 20 שהם הביאו בחבילה, יעני 4,000 שקל, המשכורת שלהם תחנת דלק, הוציאו אותם שטרות של 20, צלמים שחקים את הלמה, כי מה בראש שלהם הם חושבים, וואי, מישהי עכשיו תראה את זה, ישר תבוא למצוץ. בדוק, זה מה שיקרה עכשיו, היא תראה את זה, תגיד, וואו, איזה גבר, עכשיו אני ארד לו, הם חיים בסרט. היקיר הבדי הזה, אני רואה אותו פה בטיק טוק, הוא לא מבין כמה הוא מביך הבן אדם הזה. לך תקנה עוד 7,000 דברים, לך תיסע בלמבורגין, תיסע בטרי, לך תיסע במה שאתה לא רוצה. אתה כלום דבר שניסע למכור אבנים בעולם. אתה בן אדם... נדנת הרגליים שלו, נראה כמו פיה, אבל תחק אותה כאילו הבן אדם הזה איש עסקים. כל נוחל בעולם שמצא דרך לנחל, ילבש חליפה יפה וישחק אותה איש עסקים. זה מילה נרדפת לנוחל, זה איש עסקים. אתה רוצה להוסיף לתוך הגדרה הזאת גם את כל היועצים העסקיים והמנטורים שיש עכשיו כמו פטריות שאחרי הגשם בכל פינה? כן, יש לך מישל טרוני ודניס, הם בכלל נראים כמו דמות שהייתי קונה מהם קורס, אחי, מה זה, זה חבל על הזמן. לא קורס ואיך לשתות אבקת חלבון, בוא נקנה קורס ותלמד אותי. Shut up and take my money. עכשיו בוא תגיד לי דבר אחד. אם אלכס דניאל כזה מצליח, כן, ביום יום, הוא טוען שהוא לא הצליח מלהעביר קורסים, הרי אתה לא מתחיל בלהעביר קורסים, הלך להיות מצליח אם לא הצלחת לפני שעשית קורסים. נכון. למה היום אתה עושה קורסים? אתה כזה מצליח, אתה רוצה לעשות קורסים, היית מצלם כמה, מוציא את זה בסדרה, הכל טוב ויפה, שיוכלו להיכנס ולראות, הרי אתה מדבר את אותם דברים, לא. נוכל אמיתי יעשה לך קורסים פרטניים, כדי שהוא יבין את הבעיה הפרטנית שלך, וישחק אותה מבין בזה. איזה דוקטורט יש? אין לך את הסקל על זה. ומהו? הבן אדם כל לילה מעלה לך סטורי מאיזה שלוותה, עם כל הנוכלים האלה שמכרו את ה-NFT, אבל אז אחרי זה בבוקר מעביר קורסים. אז איפה יש לך זמן להיות מצליח בין הקורסים לשלוותה? לא הבנתי במה אתה עובד. אז מה אתה מגלה? שהבן אדם פשוט עובר קורסים, זאת העבודה שלו. אתה משלם לי 1,500 שקל לקורס, מזה אני חי. ואנשים בבית יושבים, אבל הוא מצליח, תראה את החולצה שלו, תראה איך הוא מחזיק יפה את המדונה, יש לו מדונה, מה הוא רציני, יש לו מדונה, אחי. והוא מדבר ככה. אני אדם מצליח, תראה, יש לי מדונה, ואיפה הוא בתאילנד ברח, איך שיתפוץ את הדבר הזה של ה-NFT. כי הוא כזה מצליח. הרי בן אדם גם כל כך מצליח ששוחה בכסף, צריך גם למכור לנו הולוגרמות של אבני כותל, נכון? זה מה שעושה בן אדם. כסף. הוא כל כך עסוק בלעשות כסף שהוא גם בא ומנסה למכור לנו על הדרך, כי הוא צריך את ה-60,000 שקל פר חתיכה, נכון?
זה מה שיקיר הבאדי מוכר לנו? אתה כזה מיליונר שאתה עדיין צריך למכור קורסים ולנסות למכור NFTs לאנשים באוונטה? באמת אחי? טוב, אז מי זה התעשרת מלכתחילה, מנוכלות? מה, NFT זה כבר עולם אחר לגמרי, זה... חרת. אומרים גם, לא שרגע, שמעת, שמעת על וויב... עכשיו, ב-12,000 דולר, אני יודע כמה זה, שזה 4 איתריום, אני יודע, משהו חרת כזה, הציעו לי לקנות שטח פרסום בתוך המטאברס. שטח, עכשיו, שטח נדלני, זה נחשב שטח נדלן, תבין את הטמטום הזה, תבין כמה... נכון. שכרגע האדמה סביבם לא מספיקה להם, אני צריך אדמה במסך, ואז שם את האדמה הזאת אתה תמכור למפרסם שירצה, אם יהיה לך שטח באזור מספיק אטרקטיבי במטאברס, לקחת בסביון של המטאברס, אז עכשיו סמסונג התקשרו אליך לקנות ממך את הריבוע המטומטם ששילמת עליו 12,000 שקל, ואתה רואה אותו במסך. אז רגע, אז רגע, בוא נעשה רגע הפרדה, אבל... זה אפילו יותר גרוע ממה ש... רגע, זה יותר גרוע ממה שאתה מתאר. מטומטמים. לא, זה יותר גרוע ממה שאתה מתאר. קודם כל, בוא רגע נעשה סדר, אוקיי? מטאברס זה מושג שכולם משתמשים בו. יש לך עשרות אלפי מטאברסים שונים, כל אחד מוכר NFTs במטאברס המומצא שלו, אוקיי? אין איזה משהו אחד. כל אחד מייצר איזושהי טכנולוגיית בלוקצ'יין ומייצר איזשהו מטבע קריפטו חדש או... מייצר איזשהו NFT שכרוך באיזשהו מטבע קריפטו או איזושהי שרשרת קריפטו אחרת. כמות החרטה, כמות השטויות. מפגר ששאל מטומטמת, מה, שאל שאלה מטומטמת, מה זה שונה משטח פרסום שאתה קונה ביוטיוב? לא מדובר פה רק יטיפה. שאתה תבנה את האבטר המפגר שלך, ואז תלך לנייקי, לחנות בתוך המטאברס, ותקנה NFT של נעלי נייקר ג'ורדן 1 ב-800 שקל, לדמות שלך, אז תקרא לי מטומטם, בסדר? שבמקום לקנות... תהרוג אותי באותו רגע. תהרוג אותי באותו... אגב, אתה קיים היום. שקרית, רגע. לדמות השקרית שבנית, הרי מה הדמויות שלנו יהיו במטאברס? זה כמו לזייף מקורות חיים. הם יהיו סופר גיבות. נכון. דוגמן גבוה בטח במטאברס המכוער הזה, עם גלימה מאחורה וינסה להציל אנשים. אבל אנשים המפגרים האלה ישכנעו אתכם. ללכת לקנות נעליים דמיוניות לדמות דמיונית, ללכת לקנות בגדים דמיוניים לדמות דמיונית. כל עוד אתם תהיו עם המשקפיים, לכו תראו מראה שחורה לפני שזה יהיה מאוחר מדי. תפסיקו לראות נינג'ה ישראל מטומטמים, כי אנשים נינג'ות זה לא ההגדרה. נינג'ה באה בלילה בתור מסתננת עם חרבות, זה מתנקש שקט, לא בן אדם שקופץ על מקבילים ונופל לבריכי המטומטמים. בן זין יכול להיות נינג'ה כמו שאני יכול להיות רונלדו, אני לא יכול. אתה יכול לנסות, אתה יכול לנסות, אתה יכול לנסות. לכו תראו מטריקס, אולי תבין משהו מהחיים שלכם, יא טיפשים. בלי ספוילרים, עוד לא ראיתי תרבי. לא, לא הפסד, לא הפסדת בכלל. מבחינת הנראות זה נראה כאילו ג'ון שפגטים ובורח מכדורים, ומבחינת העלילה... שנייה. רגע, מטריקס זה הסדרת סרטים הכי אהובה עליי ever, אוקיי? זה סדרת סרטים... איך אני קורא אותך באיזה, זה לא סדרת סרטים אהובה, זה סדרת סרטים שנאלצנו לראות, סרט אחד כולנו אוהבים, סרט הראשון. מי שם זה נהיה חד אור, והיינו חייבים לראות את זה שיראות איזה נקרא. אבל עדיין, אני צמא לכל דבר שאתה תיתן לי שקשור למטריקס. האנימטריקס, הסדרת, התשעה פרקים שהיו. אתה לא צריך לראות את זה בקולנוע, יש ב-4K, בסטרימיו אחי, אתה יכול לראות את זה, זה כבר עלה ב-HBO פלוס לפני שבועיים. לא, הורדתי כבר את הסרט, אני פשוט עוד לא היה לי זמן. הבמאית עשתה, כאילו הבת של וואצ'אוסקי עשתה שם יופי של עבודה מבחינה עלילתית, לאיך הם חזרו לזה 25 שנה קדימה, כאילו, אבל זה קסטה חשרמוטה, כי זה הופך להיות סיפור אהבה חופר, אתה לא מבין. רון, בלי ספוילרים. רון, בלי ספוילרים. אני אומר לך איך ולמה, אבל זה... בוא, ספיידרמן זה הסרט של השנה. נגיע גם אליו. ספיידרמן זה הדיבור? זה לא, זה אתה לא יכול להחזיק עוד זמן, אחי, בוא, זה להיות... אנשים כמוך ששלושה שבועות אחרי שיצא הסרט, לא ראו את הסרט ועוד מצפים שלא יספיילרו להם, זה חוצפנים, אחי. נולדה לי בת לפני חודש. לפני חודש ויום נולדה לי בת. הסיכוי שלי להצליח לדחוף סרט... היית קורא לה מרי ג'יין. מה הבעיה?
אבל לא, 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 לא היה לי זמן, אחי, לא היה לי זמן לנשום, לא, זה עוד לא זמן. קבל, רגע, אני חייב לשתוק למקס פה את הפה. איך אתה אומר על יקיר הבדי שהוא נוחה, הוא תורם סלי מזון לאלפי משפחות? להצטלם ולעשות את העבודות הפילנטרופיות, כולם עושים. גם מישל ודניס חיבקו כלבים חודשיים לפני שחשפו את הסיפור עליהם. כולם פילנטרופים, גם הצל מחבק חיילים, עושה 3,500. בלי להסביר לכם מה זה דמי מפתח. ההורים שלו הפסידו בדמי מפתח, זה משהו שקורה פה להרבה אנשים. ולא דבר רב, זה חלק מהחוק. הוא מנסה למכור לכם, השמאל, השמאל, השמאל! מה הקשר? אבל כל עוד יש טמבלים בעולם, יש נוכלים, תעשו מזה. זה תשמע, זה כמו שאומרים שלכל מוצר יהיה איזה אידיוט שיקנה אותו. אוקיי? בגלל זה גם המטאברס יצליח. בגלל זה גם המטאברס יצליח. כי של האידיוט... כי ברגע של הארס הטיפש מכיתה ח3 יהיה נעלי נייק ב-$800, כמו שאמרת, אז עכשיו גם לפרחה המטומטמת שיושבת לידו יהיו נעלי אדידס ב-$700. במקום שיהיה בעולם המציאותי, יהיה לך גם בתוך המטאברס. זה מה שאתה צריך להבין. יהיה בריונות, יהיה כוחניות, מי שיש לו יותר לייקים, מי שיותר לא זה, האבטר שלך יתקדם, יעשו לך דברים שאם אם תקנה יותר ביגוד לאבטר שלך, האבטר שלך יקבל יותר חשיפה, ואז אנשים ילכו ויקנו יותר. זה, אתה יודע מה יקרה? הרי אנשים מטומטמים יש בכל... ועל מה עושים את הניסוי? על בני נוער וילדים מפגרים בבית, שחושבים שזה דבר... אתה מבין, הם התחילו... כמה ילדים שלך? אוקיי. רון, כמה ילדים שלך? פורטנייט, בכל המקומות האלה יש עולם של המשחק. עכשיו יהיה לכם עולם וירטואלי שלכם, שאתם תהיו בו כל כך מטומטמים, שזה לא יאומן. בני כמה ילדים שלך, רון? 1.5, 3.5 ו-12.5. אני מת מפחד, אני אומר לך את האמת, אני עם ילדה בת חודש, אני לא יודע לאיזה עולם היא גדלה. אתה לא יודע אם אתה מגונן עליה מהעולם, או אם אתה מכין אותה לעולם. זה הדילמה שיש לי. מה עושים עם זה? זה הדבר הכי מפחיד, שאתה מסביב שאתה יכול לברוח אליה, שלא תהיה במלחמה. טוב, anyway, היא התעוררה לי עכשיו, אז אני זז אליה. חוויות, לך תהיה מהחוויות. אח יקר, אני אשמח לדבר איתך גם בעתיד. שב, קח מנעתי, יש לו את הטלפון. בדוק. יאללה. יאללה כפרה, ביי, יום טוב. ביי, יום טוב. אתם לא מתביישים שבת היום? אתה חושב שאכפת לך משבת? אתה לא כרגע גולל בטיק טוק, בפור יו, להסתכל על כמה בחורות נמות לך לנשק את התחת שלהם גוד ביי? הצבועים? כמה הם ביניכם הולכים היום לבית כנסת, אבל לפני גוללים בפוריו, בשביל לראות קצת ציצים בתחת, ככה לשטוף את הראש. ראית את הסרט לתפוס את הרגע? לתפוס את הרגע? תגידו לי, תזכירי לי מי זה, אני לא מכיר סרטים לפי השם שלהם בעברית. אין אלוהים, יחי בסרט. סבבה, כפרה, יש מרק צוקרברג, נכון, אתה צודק, כפרה, אין אלוהים. אתה באת לעולם מהקוף, נכון? אז לך תאכל בננה, מה אתה עושה פה בלייב, כפרה? הרג אותי איזה איתר עם חולי נפש יבדועים, תראו פרצוף, עזוב אותך, אורן לוי, הגבר. אל תתייחס לאנשים. רון, אתה אתאיסט? ממש לא, אני מאמין בבורא עולם. אתם אתאיסטים, אתם עוד מעט הולכים להעלים בעולם וירטואלי. ראיתם את הסמל שהציבו לכם מחוץ ל-UN? מי ראה את הפסל החדש שמנסים לשווק לנו האילומינטי? הולכים למכור לנו בחודשים הקרובים, אלוהים חדש, אוקיי? תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. אלוהים חדש. תראו מה יש מחוץ ל-UN, פסל חדש שעשו, סטאצ'ו. שום דבר, כל מה שיש שם, אתה שם במחילה. סטאצ'ו of Liberty, לא, סטאצ'ו UN. בוא נראה, הנה, קבלו את הסמל, תראו מה התחילו למכור לנו, ויש את זה בהרבה מאוד מקומות. קבלו. זאת החיה, the beast. החיה החדשה שמתחילים למכור לנו, וזה אוקיי? זה החיה החדשה שמנסים למכור לנו. אתם רואים ראש של נמר עם כנפיים של עניינים. הפסל הזה נמצא בהרבה מאוד מקומות. התחילו לפזר הרבה, שימו לב. סבבה? זה הפסל
העניינים, למה שמו דבר כזה מחוץ ל-UN, מחוץ לאומות המאוחדות? למה מנסים למכור לנו מטבע עולמי? למה מנסים לבטל מזומן שאנחנו מכירים ולייצר מטבעות חדשים שכולם דיגיטליים? זאת אומרת, מטבע דיגיטלי זה סוג של מטבע אחד. מה, למה כל הדברים האלה קורים? תביא הוכחה לזה שיש לך אלוהים? כפרה, נוצרת מביצה. סבבה, מזרע של אבא שלך, מהשפיך של אבא שלך. איך זה שהוא גומר בחוץ, ככה סתם עכשיו, לא יוצא מזה ילד. סבבה, איך? אוקיי? או איך זה שאתה הולך לגן חיות, אתה לא מדבר עכשיו עם שימפנזה והיא מבינה אותך ואתה מבין אותה. כי אתה באת מהקוף הרי, נכון? איך באת? קסם, צ'יקו ודיקו הביא אותך, יש לך נשמה בגוף. למה אתה מצליח לדבר ולתקשר ואחרים לא? לך תלמד אבולוציה. אני לא צריך ללמוד אבולוציה, אחי. ממש לא. מי שלומד אבולוציה זה אנשים מטומטמים. אתה באמת מאמין, אחי, שבאת לפה מאיזה משהו פיזי. אין בעיה, אחי. תמיד היה אשכנזים, אני לא נבהל ממכם, אתם מפחדים מאלוהים. אבל גם לכם קרה מספיק דברים בחיים שאתם לא יודעים להסביר אותם, בטח לא מדעית. אבל בסדר, אחי, אל תאמין בכלום, תאמין במחשבים, אחי, תאמין בבני אדם. יש מועל שיבוטים של אילומינטי. קודם כל, איך הוא תראו את הסרט מזל מוזניים עם וויל סמית. לפני שאתם רואים מזל מוזניים עם וויל סמית, תראו את הסרט אויב המדינה עם וויל סמית וג'ין הקמן מלפני בערך 30 שנה, אוקיי? לכו, פיזרו לכם את כל הסממנים כבר מלפני. שיבוטים יש ממזמן. M&M משובט, אני לא יודע אם שמתם לב. איזה מפגר אתה? אני מפגר, שי. אתה לך צחק בפורטנייט. אני מפגר. אתה לך לבנות קיר, אוקיי? באמצע אחו, בסדר? ותראה על דמויות אחרות. בסדר? אני מפגר. אתה לך תעשה את זה. תעשה לי טובה. יש עשרות מדענים שהוכיחו כך שאבולוציה לא נכונה. יפה. ויש גם, אתם יודעים, המדענים היחידים שאתם צריכים להקשיב להם זה מדענים שמתעסקים בקוונטום פיזיקה. קוונטום פיזיקה זה כן פיזיקה שקשורה לדת, לכוח, לאלוהות, אוקיי? הם מצאו את הקשר בין דת למדע. ויש קשר. דת אמיתית, לא דת בספרים וכאלה. אתה מאמין בישו? אני מאמין בדמות שלו, לא שהוא אלוהים. אני מאמין שהוא היה הפורמט הראשון של משיח שהיה, והרגו אותו בגלל זה. זאת אומרת, זה היה בן אדם האחרון שניסה לדבר בשם הבורא, בשם השם, ואנשים כמו איך קראו לזה? הכנסייה, או לא יודע מי זה היה, האנשים האלה, הנצרות, לא הנצרות, לא היה נצרות, אז היה אלף שנה לפני שהיה נצרות, אבל האנשים כביכול שהיו שם ובאו וצלבו אותו בעניינים על זה, לא רצו שידברו על אלוהים, כי הם מצאו דרך למכור שקרים. זה כמו שקורה עכשיו. האנשים שמדברים אליכם הכי הרבה על אלוהים, אלה שלובשים את החליפות ואת העניינים, כאילו הם נציגי מחירות של מעלה, הם האנשים שהכי מסיתים את העיניים שלכם מבורא העולם. הם אומרים לכם, תקרא, ככה אתה מאמין בבורא עולם. אתה רואה ככתוב, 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 זה מה שאתה צריך לעשות, ככתוב, ככתוב. בדרך הזאת בינתיים, שמים את העיניים שלכם בספר, מאחורי הספר, בדיוק מה שעושים לכם פוליטיקאים, גונבים כספים, מפדפלים, אונסים ילדים בישיבות, עושים כל הרע בעיני אדוני. סבבה, בדיוק כמו החיים ולדר הזה, ובדיוק כמו המשי זהב וברלנד, וכל האנשים האלה, כל הכתות האלה. הרי מה זה רב שגורם לבן אדם ללכת אחריו? זה בן אדם שגורם לבן אדם אחר לא ללכת אחרי בורא עולם. קודם כל ללכת אחריי, אחר כך תלך אחרי בורא עולם, בדרך שלי. זה טמטום. כל אדם צריך להאמין דוך בבורא עולם. מי שלא מאמין בו, אידיוט, אין בעיה. לכו, אל תאמין. רק אל תהיו צבועים אחרי זה שאתם חולים, תתפללו למישהו, בסדר? תפללו לדרווין, שהוא יציל אתכם, שישלח לכם בננה מיוחדת, שתלך תעשה לכם זה. אני אגיד לילד, בטח שהוא היה יהודי. היה יהודי, ואחד מהיהודים הכי גדולים שהיו פה. פשוט היהדות החדשה הזאת של עכשיו מנסה להוציא אותו בתור בן אדם לא בסדר, כי הוא מייצג משהו שמישהו המציא אלף שנה אחרי שהוא מת, הנצרות. ישו לא המציא את הנצרות, ישו לא היה נוצרי. לא הייתה נצרות שישו נצלב. ראינו מה קרה בבית ספר בדרום, אונס קבוצתי. פרסמו את זה כבר?
לא ראיתי אם היה זה, וזה לא אונס, זה האימא של הילדה אומרת שזה אונס, כי הדבר הראשון שהילדה אמרה זה היה בהסכמה. כמובן שאף ילדה בת 15 לא תרצה לספר שאחר כך, שהיא מגיעה למשטרה ומסבירים לה כמה זה חמור, לא תרצה להגיד שזה היה בהסכמה, והמשטרה תרצה קייס, אז היא תרצה שהיא תפיל את הילדים האלה, אז היא תשכנע אותם לבוא ולהגיד את זה. בתכלס, הילדה, הדבר הראשון שהיא אמרה למורה, זה מה שאמרו, שהדבר הראשון שהיא אמרה, אני עושה מה שאני רוצה. אז כאילו, נוראי. בואו נראה. שזה שאין את העברית, אני לא זוכר את המקלדת באיזה מיליון שקל. בוא נראה, היה משהו? הנה, בתיכון בדרון, יותר מ-15 נערים מעורבים. וואו. אמרתי לכם על זה לפני 3 ימים, לפני שפרסמו את זה? לא רציתם להקשיב, נכון? פרשת עבירות מין חמורות מעורבות תלמידים בבית ספר בצפון הנגב ששמו כבר הוכתם בעבר בעקבות אירועים חריגים. מועצת התלמידים השביתה את הלימודים ליום אחד, חוסר בהקניית כישורי חיים. אנחנו בשעת חירום, התלמידים במצוקה. המשטרה חוקרת יותר מ-15 נערים מעורבים בפרשה. זה התרחש בשטח בית ספר. יו, רובם גדול נשלח. טוב, זה היה אורגי, אמרתי לכם, היה שם גנגבנג על בחורה אחת. פרשה בבית הספר הייתה סיוע של גל מקרים קשים ששמו כבר הוכתם בעבר. צינו גדרשים, נו, למה לא רשום אבל על המורים בבית ספר? חשד למעורבות קטינים בעבירות מין, למה אבל לא... שיזעזעו עד הסוף, שיפרסמו בדיוק מה היא עשתה. צו איסור על פרשה חמורה, פנינה לוי, מואשם הנער בריבוי עבירות אונס, מעשים מגונים בשש קטינות, לא, מה? מה הקשר? לא, זה לא זה. הנער מתל אביב. איזה קטע. הנה, בחסות צו איסור פרסום נצרבת חוויה פוסט-טראומטית. לא נצרבת זה, היה שם גנג-בנג, אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה, זה נוראי. זהו, זה ילדים כבר בני 14, אין לאן לברוח. זה ילדים בני 14, מורות צריכות לפחד לבוא לבית ספר עכשיו. מה עם המורה שהטרידה את התלמידות שלה? עזבו, מה עם מרב הרמן שעולה וחושבת שללמד הנדסה מלמדים עם פיסוק רגליים? נו, זה יותר טוב לך? זאת זווית קאה. פיסקתי מספיק את הרגליים? מספיק פתוח בשבילך? כן, כי באותו רגע הילד מדמיין זווית קאה, אבל לא מדמיין איך הוא מזיין את המורה שלו. אנשים פה דפוקים במדינה הזאת. כמו נתן זהבי, אתה רק שחורות מנבא. לא, נכון, אני צריך לנבא לך טוב. אם לא תנבא שחורות כשמגיע שחורות, אתה לא תהיה מוכן לשחור שהוא מגיע. לא צריך להפיץ סתם שטויות ואהבת חינם וסלוגנים כאילו הכל יפה בחוץ. העולם נחרב. אתה לא מבין את זה? יא בן אדם אטום? מה אתה חושב? שאם תתעלם מזה זה לא יבוא? זה כמו אנשים שמתעלמים מכנסות. חושבים שאם אני לא אשלם, לא אשלם, לא אשלם, לא אשלם, לא יבואו אחר כך עם פי 6 כסף וידרשו לכם. תפסיקו להיות אנשים מטומטמים. העולם יפה, אחי. כן, העולם מאוד יפה, אחי. בעיקר האנשים בו. ממה אתה מתפרנס היום? אני מתדלק, אחי, במי עדן. פרסמו את זה בחדשות לפני שאמרת, נו בסדר, מה אתה רוצה לנו? אז פרסמו את זה בחדשות לפני שאמרתי, יאו אחי, ניצחת אותי. וואי, במה אנשים מתעסקים? כאילו היה ממש חשוב לך עכשיו לכתוב את זה. זה מה שמעסיק אותך כרגע. וואו, זה אנשים מטומטמים. כמה ילדים יש לך? 3. במה אתה עובד? אני מתקין קדים, בהוט. שמע, אתה בן אדם חכם, נשבע, אני יודע. רון, בתור גבר, בגיל 13 כבר חלמתי על ציצי, אז מה, אני אנס? כי באמת, חובה, הגשמתי חלום. אני לא יודע אפילו איך לענות לך אם אתה רציני, או שאתה מנסה לצאת גבר פה עם תגובות, אני אפילו לא מבין. ציצים כולם אוהבים, מה זה קשור? יש הבדל בין לאהוב ציצי שאתה רואה מחשוף קטן שזה, לבין לראות כל בחורה שנייה שעוד אתה יכול לשלוח לה, אם במרחק דיאם ממך, מראה לך איך היא מקפיצה את הציצי, אז אתה חושב שאתה באמת יכול להשיג אותו. עברו 20 דקות על פרשה, נו, אמרתי לך שלא פרסמו, אני יודע בדיוק מה היה, כי הדליפו את זה בטלגרם, והיה בדיוק, המורה סיפרה בדיוק מה היה, הראו שיחה בין האימא למורה, ומשהו נוראי. מאיפה קנית את הנעלי יור ג'ורדן? שוק שחור, שוק הכרמל. רון, אתה דומה לאייל גולן, חס וחלילה וחס ושלום.
מה אתה אומר על אנשים שמזלזלים במישהו כל הזמן? אתה מנסה להיות כאילו לתפוס אותי במילה ואז להגיד, אז כרגע אמרת את זה על עצמך, כי אתה מנסה להיות תוחכם. אחי, לא לשכוח, המוח שלי חושב יותר מהר משלכם. רון, צא מהסרט שלך שאתה מלך העולם. ממש. אי פעם אמרתי שאני מלך העולם. זה מה שאני אומר כל הזמן. נכון? אני מלך העולם. זה מה שאני פותח, אני מלך העולם. לא. אני פותח לכם את העיניים, תסתכלו, לא מעניין אותי מעצמי, מטומטם. להבדיל מהאנשים שאתה מעריץ, אני לא מדבר על עצמי ומראה לך כל היום מה אני עושה. אתם שואלים אותי, כי אתכם מעניין חומר, חומר וחומר. מי אתה, טמבל? לא, אתה צריך לשאול את השאלה הזאת לת אבא שלך. אתה מבין? אבא שלך שוכב עם אחותו ומביא ילדים. אתה מבין? תראה איזה מקולקל יצאת. לך תרביץ לאבא. בסדר? מה אתה חושב על אייל גולן? גועל נפש של בן אדם. רון זיירין, מה קורה? מה העניינים כפרה? ממש, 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 לא, מה הקשר, מה אתה עושה? רון, משכנעים אותי להתחסן? תעשה מה שמרגיש לך לנכון. אני מאמין בבורא עולם, לא מפחד ממחתים. עברתי מספיק חיסונים בחיים שלי, לטטנוס, לאבעבועות, לעניינים, כל בן אדם מטומטם שמפחיד אתכם, מפחיד אתכם בגלל זה, אתם לא מאמינים בבורא עולם. אם אתם לא מאמינים בבורא עולם, בסדר? לא מאמינים בו, אל תתחסנו. אם אתם מאמינים בו, תתחסנו. אם אתם צריכים למות, יש לכם תאריך, זה לא משנה מתי. מה הקשר לדבר על... מה אתה חושב על רוחניות? אני בן אדם מאוד רוחני. מה עם שיר חדש? שיבוא לי. הפוך, ממש לא הפוך. כיף לראות לייבים שלך חד משמעית, נכון. רון, ציצי או תחת? אני טיפוס של תחת, אבל שהציצי טבעי וקופץ, אז אני ציפוס של ציצי ותחת. יש תמונות הרון שלך בגוגל. בכיף, אחי, תהנו. של מה קפוצ'ון, אורבניקה. מה, אתה אמיתי, רון? אתה יודע, יש מאחורי החיסונים. לא, אתה יודע מה יש מאחורי החיסונים, אתה יודע? אתה יש לך מקלדת. ובגלל שיש לך מקלדת, אוקיי? יש לך מקלדת, אתה יודע, אתה מוסמך, אתה למדת רפואה, אתה למדת זה. אתה חי מכותרות ועליך אני אסמוך, לא על בורא עולם. עליך. כי קראת כותרת בפייסבוק או באינסטגרם או בטיק טוק, עלה לך איזה פוסט, מישהו שם מנגינה ברקע, עשה את זה מותח, זה הפך את זה לנכון, נכון? אז אתה, אל תתחסן, בסדר? אני מאמין, שם מבטחי בבורא עולם. אך ורק, בסדר? את סטודנטית לרפואה. זה הופך אותך למוסמכת להגיד. הבנתי, בסדר. עדיין אני אתחסן. בסדר? את תהי סטודנטית לרפואה, תהי מונעת מכל הדברים מסביב, אני אתחסן. בסדר? סטודנטית לרפואה. הבנתם? היא מנסה להוציא אותי טיפש בזה שהיא סטודנטית. זה כמו שגדי פנבילוב הזה, הוא סטודנט למשפטים. זה הופך אותו לעורך דין? לא. זה הופך אותך לרופאה? לא. זה כמו שסמיון אמר בטלוויזיה, אני טכנאי שיניים. זה הופך אותך לרופא? בחיית רבק. די, כל אחד מנסה לתת לעצמו איזה קרדיט. אני סטודנטית לרפואה. סטודנטית לרפואה לא תהיה ביום שישי בצהריים בטיק טוק. היא תהיה כרגע באמצע לימודים. למה בתוך 9 שנים המאוד אינטנסיביות האלה שרוצים להפוך בהם לרופא, לומדים מאוד קשה, לא נמצאים בטיק טוק. אני חושבת, אבל איך אתה תומך בזה? אני תומך בזה כי אני מאמין בבורא עולם. בלבד. אוקיי? אני לא מאמין שבאתי לפה מקוף, ואני לא מאמין שבאתי לפה מאיזה, לא יודע, ניסוי אבולוציוני כזה או אחר. אני מאמין בבן אדם ששם נשמה בגוף שלי ושמניע לי את השכל. אני לא היה לי את המחשבות האלה לפני. מי שמכיר אותי לפני 10 שנים, הייתי בן אדם שכל מה שמעניין אותו זה זיונים ומסיבות. אוקיי? נפתח לי איזה צ'קרה שאני לא יודע מאיפה, והייתי מעשן גם אז, שלא תטעו. נפתח לי איזה צ'קרה שאני לא יודע מאיפה, ואני מרגיש צורך ללכת ולדבר על זה כל היום. מי שחושב שאני משוגע, חשב שאני משוגע גם לפני, אז זה לא מזיז לי. סבבה? לך דחוף לאבא שלך, לך דחוף לאבא שלך אצבע לתחת. חכו, תראו גבר, בלי תמונת פרופיל כמובן. אופס, אין לך אבא. עמרי, 1, 2, 3, 4. אוקיי, בואו נצחק חבר'ה, הוא ניסה להצחיק. אין לי אבא, אתה יודע לכמה אנשים אין אבא, כי הוא נפטר, גם לך לא יהיה אבא. אני מאחל לפחות שלך לא יהיה אבא, לא שאני מאחל לו למות, אני מאחל שלך לא יהיה אבא ותחווה את זה, כי אבא אמור ללכת לפני הילד שלו. יא טיפש, יא מטומטם. אבל אתה יודע מה יפה, אומרי? לפחות אבא שלי לא שכב עם אחותו. ובטח לא הכניסת להיריון. ונתן להיריון הזה מקלדת. עכשיו תתעצבן. מה אתה חושב על איציק מזרחי? מי זה?
כמה שנאת חינם, מלא. הון אסור לדבר לשון הרע, על אנשים חרא מותר. אתה יכול לספר שוב מה קרה עם המורה? היא נכנסה באמצע אקט, באמצע גנגבנג, וקלטה בחורה אחת עם קבוצה של בנים מסביבה, ונותנים בראש ילדים ל-15 כיתה י'. באנגלית הסרט לתפוס את הרגע נקרא Peaceful Warrior. לא מכיר. מה זה? מ-2006? עם מי זה? ניק נולטי ואימי סמארט. על מה הסרט? מה זה? A chance encounter where a stranger changes the life of college gymnast. אוקיי, טוב. אני מכיר ילדה בת 14 שכבה, מה אתה חושב על זה? יש לה הורים שיטפלו בזה. ככה אתה מתבטא? לא, סליחה, שכחתי בטיקטוק, אני צריך להתבטא בעברית שיחה, שתביני, נכון? איך אני אוהב את האנשים שהם פוליטיקלי קורקט? מכל המכלול של דברים שאומרים, מחפשו מה אמרת לא בסדר, בשביל לצאת בסדר על המקלדת. יאללה, חפף מהלייב שלי, הסמרטוטים. אחלה רוני, האיש ארוך, כן. מה אתה חושב על MC לוקאץ', חיים שלי? מה אתה חושב על החרדים? לא חושב עליהם. אתה לא מבין שלא דיברתי אליך מקודם, זה מישהו קילל אותי בצ'אט? כן, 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 אני בטוח. כן. רון, הפעם היית מתנגד חיסוני. מה קרה? הבנתי שאם אני מאמין בבורא עולם, אני לא יכול כל כך להרער עליו. אוקיי? זה כמו שאם הייתי עכשיו יוצא הומו. הייתי בא ואומר, מה, בורא עולם, למה הפכת אותי הומו? זה, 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 והייתי מאשים אותו. אני לא מאשים. אם אני צריך ללכת, זה התכנון שלי. יש לי תאריך תפוגה, ואני עד התאריך תפוגה שלי, סבבה, צריך לדאוג לעשות פה כמה שיותר טוב ולפתוח כמה שיותר עיניים. ככה אני מרגיש, זה הכל, נקודה. מי שחושב שאני טמבל משוגע עניינים, תצלמו מסך, תעלו את זה בווידאו, צחיקו, תראו את רון ישר. זה לא מעניין אותי, אתם אנשים זרים. הסברתי את זה 20,000 פעם. מה, אנשים זרים חושבים עליי, ממש לא מעניין אותי. סבבה? אבל אם הצלחתי בכל לייב שאני עושה לפתוח עוד זוג עיניים, אני מתקרב יותר למטרה. אופר, אתה הכי אוהב, יש לך מילים מטורפות, אני יודע. אהבתי את הפוטר, מאיפה קנית? מאורבניקה. לא מעניין אותך מה אני חושב עליך? ממש לא, לטוב או לא רע. תאהב אותי, תשנא אותי, אני לא מכיר אותך, אחי. און טופ 5 זמרי השנה, זה לא מעניין. תגיד לי טופ 5 אסונות טבע שהיו השנה, אתה יודע? לא, כי אתה עסוק לי בפרידות ובמי זמר השנה, מעניין את התחת. ממש לא קשור, אתה לא יכול להתחסן למרות שאתה יודע מה יש בזה, כאילו הורג את עצמך. בסדר, שמעתי מה יש בזה מכל הכותרות ומכל העניינים. אני בטוח שאת כבר באת בתור סטודנטית לרפואה, קיבלת מהמרצה שלך את החיסון, והוא אמר לך, את יכולה לפתוח אותו במיקרוסקופ, נכון? לא, די, יש שיחות ברזיות בכל מקום. כל עוד אתם לא מוסמכים, אל תבלבלו את הביצים, די. אמרו את זה על חיסון לפוליו, אמרו את זה על כל החיסונים שהיו בכל הזמנים. צאו מהסרט, אני פשוט בן 40. אני גדלתי פה גם בשנות ה-90 שחיסונים לאבעבועות אמרו את אותו דבר וחיסונים לפוליו, אבל לא היה רשתות חברתיות כדי שכל אידיוט שחושב שהוא דוקטור יבוא וירשום את הכותרת שלו בשביל להפחיד אנשים. סבבה, די, לא את, אני מדבר בכללי, בהכללה. סבבה, לא, די כבר עם זה, באמת. אני בטוח שברפואה שאת לומדת לא מקדישים לך סמסטר שלם על קוביד, כי זה לא חלק מתוכנית לימודים. אז די, חלס כבר. אני יכול לשמוע אותך 24-7 כל הזמן, אתה פשוט השראה בשבילי. הגבר, קטונתי, אני לא. אתה בעד לגליזציה בישראל? לא. בואו אני אסביר לכם למה. מקדונלדס עלו השבוע, עוד פעם, העלו מחירים. כאילו הם לא פי 10 במחיר פה מכל העולם. סבבה, עדיין בארצות הברית, $5 אתה קונה ארוחה קומפלט עם ריפילים כמה שאתה רוצה של פרייז ושל של שתייה. פה אתה תשלם 72 שקל על ארוחת וופר אחרי, על ארוחת מקרויאל אחרי הגדלה. ואתם עדיין תקנו, גם אני עדיין אקנה, כי אנחנו פאקינג טמבלים ומטומטמים ולא יודעים לעשות חרם צרכנים כמו שצריך. אז ניתן גם לאנשים כמו רמי לוי לעשות עלינו מערוף. אותו דבר בסמים, אתה חי במדינה היחידה בעולם שאם סמים יהיו בחוקיים, המס ייקר לך. במקום לקנות ב-50 שקל גרם כמו שאתה קונה היום בתקופת השפע, אתה תקנה גרם ב-350 שקל כי הם ירצו להרוויח 500% מס. סבבה? זה מה שאתה צריך להבין. פה בארץ עדיף שלא יהיה לגליזציה, שהסוחרים שלי תמיד יישארו עם פרנסה. אתה מאמין שהוא באמת הטריד מינית? לא, הוא התאבד סתם.
גם משי זהב ניסה לחנוק את עצמו סתם. אם יהיה לגליזציה, כל הסוחרי סמים יפסידו, נכון? ספר לך, אתה וסטאטינג, לא חזרנו להיות חברים, אני לא מדבר איתו. סטף קרי או לברון, סטף קרי. יש פה אנשים, אז הם מפגרים למות, בסדר? כל המדינה שלנו מוקפת מאנשים מפגרים למות. השוכח שרק יצאנו מתקופה שבה שלט מפגר על קבוצה שמפגרים שהצביעו לו 12 שנה. אז אחי, זה השארנו, הם עדיין פה במדינה הזאת, כל המפגרים האלה. רון, טופ 5 סרטים. חשוד המיידי, רצח מדרגה ראשונה, המסור הראשון, כרוניקה של אקדח, ונתתי עוד אחד ששכחתי אותו עכשיו. לא זוכר מה נתתי עוד אחד אתמול. המנסרים מטקסס? ממש לא. איזה נייר ופילטרים אתה... OCB, רון, הייתי מעריץ אבל כולך אכזבה. לא נורא, תראה איזה קטע. ככה או ככה, זה לא משנה לי. המסור 2 אבל, לא, המסור 2 פח. המסור 1 זה הסרט הגאוני. המסור 2 זה נטו הבמאים מנסים לחלוב כסף מההצלחה של הראשון. איזה נייר ופילטרים? OCB חום, ארוך. סתם אני צוחק, אני חולה עליך המניאק, לא נורא. איזה נייר ופילטרים אתה עם OCB? אמרתי, התחסנת? כן, 3 פעמים. לפי דעתי רון צודק בכל מה שהוא אומר. מה הסרט הכי מפחיד שראית? וואה, יפה. שאלה מאיזה אופן אתה מדבר על פחד. הבהיל אותי, קפצתי 70 אלף פעם, אז לזמן את הרוע. או הפחיד אותי מבחינת מה שראיתי ופחדתי לראות דברים כאלה במציאות, שזה לא סליפי אולו, איך קוראים לזה? סיילנט היל. מה אתה אומר על הסרט מזל תאומים? ראיתי אותו אתמול. למה אתה כזה עדי שאני מחמיא לך ואתה מעליב אותי? לא באתי להעליב אותך ליאור, פשוט זה לא משנה לי אם אתה אוהב אותי או שונא אותי. ראית? הגבתי אותה צורה שאמרת לי שאתה אוהב אותי, ובאותה צורה שאמרת לי שאתה שונא אותי. לא אכפת לי. הסדרה הכי טובה שראית, מראה שחורה. רון, השלוש זוגות שקנית את הנעליים. איזה חנות? שוק שחור. שוק שחור ושוק הקרמל, לכו לבן, תגידו שאני שלחתי אתכם ואתם תקבלו גם הנחה משמעותית מאוד, וגם הכובע הזה שאתם שואלים אותי עליו הרבה משם. חטופה אחד עם ליאם ניסן, לא, זה לא סרט, זה סרט טוב, זה לא סרט מהטופ פייב שלי, אחי. מה קורה רון, אני רק נהנה לשמוע אותך שתדע, תודה. לפני שאתה מדבר על אייל גולן, תראה איזה ילדים טובים יש לו, אלירה שדה. לא נראה לי שאבא חרה יכול לגדל, כפרה הוא לא מגדל. אורי! בוא רגע! תענה על השאלות שאני שואל אותך, בסדר? לסגור? בוא. תראו מה זה זה. כמה קיבלת לפני חודשיים באנגלית? תגיד את המספר. לא, כמה קיבלת לפני חודשיים באנגלית? 20. יפה, כמה קיבלת אתמול? בוא, תעמוד, שיראו אותך. עכשיו ככה, אתה הבן הביולוגי שלי? לא. לא, נכון? מאיזה גיל אני מגדל אותך? 4.5. נכון? 4.5-5, נכון? כמה זמן אתה איתי בשבוע? כמעט כל השבוע. יפה, תודה. אתה שחקן כדורסל מצטיין? יופי. סע לשלום. רגע, רון, זה אמור גם להיות מתאים, לא? מתאים? אז יפה. מצאתי את זה של הלוג'יטק. מה זה? את הקליפס של הלוג'יטק של אימא. מה זה קליפס של הלוג'יטק? זוכר שלא מצאתם את הצ'ופצ'יק של הלוג'יטק של המקלדת והעכבר של אימא? מצאת את זה? טוב, זה בטח היה אצלך. לא, זה היה בתוך העכבר. בתוך העכבר זה היה. נו, בסדר, אז יש לו עוד מקלדת. סגור. הבנת? זה ילד, אני מכיר את אבא שלו, אבל אבא שלו רואה אותו יומיים בשבוע. סבבה? יומיים. הוא דואג להצטלם בטיק טוק ולעשות דברים כאלה ביומיים האלה, אבל כל שאר השבוע הוא איתי. גם בימים שהוא עם אבא שלו הוא איתי. כי אני באימונים, ואני במשחקים, ואני בכל מקום. ובתור אחד שמכיר את אלירז שדה, תהיה בטוח שהחינוך הזה שאתה רואה על ים ועלין, זה מאלירז שדה. זה בן אדם שבוחר בתפקיד. יש לבחור להיות אבא, ויש לבחור להגיד, טוב, אני רוצה להיות אבא, אבל הכוס של האישה, וואי, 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 בוא נראה אם הסטייק מסתכל או לא מסתכל, בוא נלך לפרוסה עם שוקולד. הבנת? אל תיתן קרדיט לסמרטוט רצפה, כי יש לו כסף. הבנת? הכסף הזה זה מזונות. איך, כן.
אבא אמיתי היה מביא ילד לפני שבוע וזורק את אמא של הילד ואת הילד מהבית באותו שבוע? איזה אבא למופת. אני בטוח שרון, שזה השם הכי גברי שיש במשפחת גולן מאז שהיא התחילה, אז אני יכול להגיד לך שרון הזה יהיה ילד מאוד מסכן. אמא שלו תהיה עסוקה בלחפש מקופלת חדשה למצוץ, ואבא שלו יהיה עסוק בללכת לזיין בחורות באוקראינה, איפה שהוא נמצא כרגע גם, כי מאוד חשוב. חלילה לגדל את הילד, הילד בא לפני שבוע, חלילה שתהיה אבא, צריך לנסוע לאוקראינה עם הפמליה של הארסיאדה שלך, זה הרבה יותר חשוב. אז בוא תגיד לי שהוא אבא טוב. כן, כן, אילנית לא מגדלת, צודקת, זה אילנית שמופיעה כל 10 דקות. לא אילנית שאנחנו רואים אותה בסטורים של הילדים, מבשלת, מנקה, נכון, מחבסת. אילנית נראית כמו בן אדם שחיה פרינססה, די, נשים אתם מביכות. הייתם מוכנות שהוא יחרבן לכם בפרק בשביל להיות כמוהן, בשביל להרוויח כמה גרושים מהצד ולא לצאת לעבוד, יגועל נפש. בנות שמצדיקות את אייל גולן, אין לכם מקום בעולם הזה, אתם צריכות לא לנשום את אותו אוויר שאני נושם. ברצינות אני אומר, אתם הדבר הכי נהלך בעולם. אתם מעלות, אתם האימהות האלה שאחרי זה הבנות מעלות אותם, תראו איזה אימא כוסית יש לי. לא, זה לא מחמאה. אף אימא לא צריכה להיות כוסית. אוקיי? מטורף. כמה שאתם אנשים מטומטמים, אלוהים ישמור. מה אתה אומר על שובר שורות? למי אכפת? אל תראו את הסדרה הזאת. אם תראו את הסדרה הזאת עכשיו, תחשבו שגם להריץ שורות ולהיות מורה לכימיה שהופך להיות סוחר סמים זה משהו טוב. תראו מה נהיה לכם מבני אור. אם לא הבנתם שהיוצר עצמו מת השבוע ממנת יתר, בן 38 הלך כפרה, ואתם לוקחים דוגמאות מדברים כאלה, פלא שאתם הולכים מסתכלים לי על מה קורה עם נועה קיריל ומרגי, אתם אנשים מטומטמים. למה דניאל ואייל נפרדו? למה? אייל נמאס לו. הוא פחד גם שהיא תכניס אותו להיריון שלישי, ואז הוא צריך לשלם 3 פעמים מזונות. הוא נפל גם ככה פעמיים, כנראה יש לה כוס ביוני, אני לא יודע מה יש לה שם, שהיא הצליחה להפיל אותו פעמיים, להכניס אותה להיריון אחרי שהוא בוגד בה ומאיימים להתגרש. זה מטורף. אבל אז אתם מבינים שההסכם גירושים מראש, שעל כל ילד שהוא ממנה, הוא מקבל 800,000, איזה יופי. אתה מעריץ את נרקוס? אני אוהב את הסדרה. להריץ אני לא מעריץ את האנשים האלה, כי עם כל הכבוד זה פושעים. רון אשר, אתה הבן אדם הכי קנאי במדינה. אני הכי קנאי שיש, איתמר דוד. הכי קנאי שיש. אני מקנא בכל כך הרבה אנשים. המון אנשים, אחי. הייתי מת להיות בחיים שלהם, אתה צודק. הייתי מת להתעלם מהילדים שלי, הייתי מת לבגוד באישה שלי. כל יום שני וחמישי, אחי. הייתי מת לעשות את זה, זה נורא חשוב לי. הייתי מת גם שלא יצמח לי שיער על הראש. הייתי מת לנסוע עכשיו לטורקיה להשתיל. מה אתה אומר? יא, תראה, אני מוריד את הכובע והשיער שלי מסודר פיגוזים. אתה קולט איזה קטע? אתה רוצה, אני אסדר לך בטורקיה, השתלה איפה שאייל עשה, אתה מעריץ אותו, אתה סוגד לו, מנחה גנה? מה שלומך? שלומי מעולה. רון, אתה יכול לדגמן לניתוח פלסטי שלא הצליח, תודה אחי. אתה יכול לדגמן למופע סטנדאפ שלא הצליח. אתה רואה כמה המוח שלי חכם? אתה עוד חשבת, בוא נראה מה אני שומע. אתה יכול לדגמן ניתוח פלסטי ש... כי הכותרת פה אומרת רון אשר איש יפה, נכון? זה מה שכתבתי, זה הכותרת. בגלל זה נכנסת גם, כי אתה מחפש גברים יפים, אז תמשיך לגלול. יהיה לך תכף לייב של גבר יפה, בטח עם כוח ה-NFT או משהו. תמצוץ לו, בסדר? הילה מנצור, אני איש ממורמר. את אין לך עתיד. אני יכול להגיד לך את זה בפנים. בסדר? אני מאחל לך שתתפסי זמר מזרחית שיבגוד בך וישפוך עלייך ים של כסף. כדי שלא תצטרכי לצאת לעבוד, כי את לא איכותית מספיק. את לא יודעת ללמוד משהו ואין לך כישרון, את צודקת, אני מביך. לא נשים בטיק טוק מביכים, אני מביך. אלוהים ישמור. חכו שנייה, יש לנו זוג, איתמר פה גם רושם, וואו בול, חבר'ה, בואו אני עכשיו אתרגל לכם, תראו, תייג את הילה מנצור ורושם וואו בול, מה גבר שמתייג בחורה שמגיבה למישהו בלייב חושב באותו רגע, שיש לו סיכוי איתה. איי, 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 עכשיו הוא מנסה לבדוק, אתה יכול כבר ללכת, תשומה הלייב שתכם, הוא ישלח לך תמונה של הבולבול עוד שנייה, בסדר? הוא נראה בן אדם איכותי שכזה, מאוד מאוד איכותי, בסדר? יאללה, לכו תכירו. ביי. האם יש סיכוי שתחזור בתשובה בעתיד? לא. נולדתי חרדי כפרה. יותר לחזור בתשובה ממה שאני עכשיו? לא יקרה, כי אני הכי מחובר לבורא העולם שאי פעם הייתי בחיים שלי, נשמה. בחיים שלי.
רון, אהבתי את המוזיקה שלך, אבל האחרונה כבר פחות קלית. למי אכפת? למה אני מנסה להרקיד אותך? מטומטם, העולם הזה עומד להיחרב. אתה חושב משנה לי כמה פעמים אתה תרקוד במועדון בזמן הזה? יש שירים מספיק חשובים מלפני. יש פה ארסנל של שירים שאנשים גדולים ממני עשו, לכו לשמוע אותם. הם מתים כבר, תאמינו לי, הם לא יתעשרו מזה, אבל אתם תתעשרו בשכל. לפני כמה שנים באיזה לייב אמרת שאין אייל גולן אמר לך שאתה הכי טוקי, שאתה טוקי לא נשר, אז כתבת לו את זה, והוא חסם, הראיתי לכם את זה. טוקי אלק. נו, תראו את הפחדן הזה, שיספר איך הוא ישב מולי בפברג'ה כמו איזה זונה קטנה והשפיל את הראש שמשה זוהר רצה שאני אנהל את הלהקה, והוא היה צריך לסתום את הפה כמו זונה קטנה. שיספר הכלבה הקטנה הזאת עם השיניים פורצלן והשתלות ועיניים מאחורה לראות מתי הנהדת באה כשהיא שיוכל להפיל על אבא. יפית וילד, רוני המלשתין, וגאה בזה, מעדיף להיות מלשין על עבריין, יחתיכת מטומטם, יש לך פה מסריח מאוד כפר, במיוחד שאני קם בבוקר. למה עומד להיחרב? למה? יש פה אנשים כמוכם, למה? תסתכלו מה קורה בחוץ, ואל תתעסקו בנועה קירל ובאייל גולן והגירושים שלו, ואז תבינו שהעולם עומד להיחרב. אסונות טבע בכל מקום, אתם תתעסקו, תתעסקו בשטויות, זה בסדר, תתעסקו, אתם עם חכם מאוד. רוב טופר 5 סרטי דנזל וושינגטון, אני אוהב את השאלות שלך מאוד. לא משנה הסדר, בסדר? כי אני... זה... לזכור את הטיטנים, כי יש לי משמעות מאוד גדולה לסרט הזה, זה קודם כל. יום אימוני מסוכן, זה מקום ראשון מבחינת משחק, לא יעזור בית דין. פילדלפיה, אני לא אתן מהחדשים וכאלה, כל הטוגן, זה אקולייזר וכאלה. מה עוד? פאבליק, לא פאבליק אנמי, איך זה נראה? אמריקן גנגסטר, ו... מה עוד ניתן לו? אספן העצמות. How are you doing today? Fine, thank you. אמרת בלייב של נתנאל שיצאת עם אתיופית, כן? מה דעתך על הפסטיבל האחרון? יצאתי עם אחת האתיופיות הכי יפות בעולם, נראה לי בערך. הייתה אתיופית עם עיניים ירוקות ברמה אימא לב ואבא לב, פייפיית עולם. אתה יכול להסביר את השיר אין קדוש בכנען, אם לא הבנת אותו, אני ממש לא חושב שאני צריך להסביר לך אותו, כי הוא לא מיועד אליך. הלכת למורי, את האמת התחלתי בהצלפה הראשונה שקיבלתי לפני, אני עברתי למורה אשכנזי, אני מודה. איך היה עליו עם נתנאל, וואי איזה בן אדם חיובי, יש אנשים שאתה רק רואה את הפרצוף שלהם, אתה מקבל אנרגיה כל כך חיובית והוא כזה. רון, תביא לי מנחה, יש פה אנשים. אין מנחה פה בינתיים? אז הנה, שילו אלבז, כך כפרה. טיק טוקר. סי הגבר. כך, שילו, ביקשת יפה, אז תהנה. שעה טובה, נולדה עכשיו אשתו החמישית של אייל גולן. עכשיו היא נולדה, רגע? חמישית, אז רגע, וואו. טוב, הרביעית כנראה עדיין ב... הרביעית כרגע אמא של שבת בגן. למה הפסקת לעלות שירים? לא חושב שזה צריך להתעסק כרגע במוזיקה שכל מה שקורה בחוץ. אני לא חושב שיש מספיק מוזיקה בחוץ אם אתם רוצים לשמוע, לא שלי, של אחרים וגדולים ממני. זה מה שאני עושה. שאלה בלי לי דעה, באמת מתמימות לא מבין בסיפור. איך מצב שהוא מחפש משהו אמיתי והן פשוט מנצלות אותו לכסף? לא, אחי, באמת דון, שאלת את זה? כן? באמת, אחי? כן? איך אני אוהב אנשים שמנסים להצדיק אותו, לא משנה מה. הוא יאנוס את אמא שלך, אתה תחפש הצדקה. אין מצב שאמא שלי הצבנה אותו לפני? אולי הצבנה אותו. ואז הוא החליט לאנוס ולהשתיק אותה. אולי הצבנה אותו. אלוהים ישמור. איך אני לא אוהב אנשים שמחפשים להצדיק עבריינים. אלוף אתה, יש לך מלא חוכמה, תודה רבה. אתה השראה בשביל הרבה אנשים. קטונתי רשל, תודה. וואי, הייתי מאוהב ברשל פעם. אתה יודעת מי זאת הייתה רשל? המורה לצרפתית הראשונה שלי בבית ספר המתחן. המשפט הראשון שלמדתי בצרפתית היה מוא ג'מאפל רשל. איזה מהממת, היא הייתה פצצה, היום היא בת 60 כבר בטח. אבל אז היא הייתה, וואו, מוא ג'מאפל רשל. צרפתיות ליגה? כן, היו לי כמה. אז אני יודע צרפתי. אז אני שומע אך ורק האמן שלי, סטרומאי.
עכשיו עשית לי חשק לסטרומה. הנה, אתה החיים של אבא. חיים שלנו, סטרומאי. אתווה, אלבר. וי סלברט סיכון סילבר פעם. תגיד, שושן אוהב אותך. שושן! אוהב אותך, הגבר. אחלה שושן. מה אתה אומר על הממשלה החדשה? מעניינים לי את הביצה. אתה רואה משחקים של דני? כן. 13 בלילה, בן זונה. Dites-moi de Rivière, enfin je serai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux d'être mal accompagné. Ah vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir les parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où est-ce caché ses doigts. Ferme à mille fois que j'ai compté mes doigts. Eh, où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es? Où t'es, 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 où t'es, où on y croit ou pas, il y aura bien jour, on y croira plus. Un jour ou l'autre on aura rousse papa, et d'un jour à l'autre on aura rousse paru. Serons-nous des déstables, serons-nous admirables, des géniteurs ou des génies? Dites-nous qui donne naissance aux irresponsables. Ah, dites-nous qui, tout le monde sait que mort vit des bébés, mais personne sait que mort vit des papas. Hériter c'est ça, son pouce ou quoi? Dites-nous où j't'ai cassé ça doit. Faire aux mains mille fois qu'on a bouffé nos doigts. Eh, où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es? Kama kanaim. אם הייתי רוצה להיוולד עומר אדם, מה, גמד מכוער שנראה גרוש בן 40? אתם חושבים שהייתי רוצה להיוולד מישהו אחר רק בגלל שיש לו כסף ויותר ממני? וואו, אתם אנשים מטומטמים, באמת. אז הייתי רוצה להיוולד גמד מכוער שאם לא הייתי מתפרסם, לא הייתי מצליח למצוא חברה, אבל מזל שהתפרסמתי, ואז אני יכול להיחשב נחשק בשביל בנות ישראל שמחפשות רק קיצורי דרך. לא, הייתי מעדיף להיוולד ככה. מצאתי את האישה שאני רוצה, עם המשפחה שאני רוצה, בלי ללכת ולהשוויץ. הבנתם? אהבה מוצאים לא בגלל מה שיש לך, אהבה בבנק, אלא מה שיש לך בלב. הבנתם? הוא אין לו הרבה שם, אני יכול להבטיח לכם. בן אדם שיוצא עם אלה לי מהשירותים של השלוותה, ילדה בת 17 מהשירותי בנים של השלוותה, אין לו יותר מדי כבוד. מה סרט השנה שלך? ספיידרמן אין דרך הביתה. תורף! תורף! מה יש לך להגיד על זה שיאל התגרש שוב? וואו, איך אני רואה, מכירים את אלה שנכנסים ללייב אחרי 3 שעות? רון, יש מצב שאתה אומר רגע בלי צחוקים במה אתה עובד? אני לא עובד, אני עצמאי. אני עובד ברון נשר, אני מנחה בהוט, אני מנחה באונליין טיווי, יש לי תוכנית רדיו, יש לי... אני כותב ל-14 זמרים בערך בארץ, יש לי אולפן, אני עושה קופירייט וקריאייטיב, אני עושה הרבה דברים. בוא נגיד, החודשי שלי היא כמו החודשית של 14 אבות פה בערך, ביחד. רון אומר, אדם טוב כזמר? נשמע כמו יתוש. לא. בחול הוא לא עובר אודישן. שמעת על מסדר הבונים החופשיים? כן, סטטיק, סבא שלו היה דרגה 33. מה זאת אומרת, עם אלה לי? מה, לא ראיתם את הסרטון שרץ פה בטיק טוק, שרואים את אלה לי ועומר אדם יוצאים מהשירותים של השלוותה? מהשירותים של הבנים? תורף. מתי אתה עולה ללייב עם נתנאל? עליתי כבר. השבוע. הוא היה בלייב שלי. מי זמרים מוערכים בעיניך בישראל? חנן בן ארי. חנן בן ארי, עדן חסון. זה למרות שאלה שמתערבבים בכל מיני ברנג'ות וכאלה, אני פחות,
אז כי אז אתם יודעים שזה ההתחלה של הסוף, תראו את ההודעה הזאת, שר את השיר המקסים הזה על אבא, ואז אחרי זה התחיל להסתובב עם כל הזמרי מזרחית המגעילים האלה, וזה דוחה אותי, אתם יודעים לאן זה הולך משם, משם בעולם של המזרחית זה אוטומטית נהיה זנותי ודוחה. לא סובל את האנשים שם, כולם משחקים אותה, בורא עולם, אני בית של בורא עולם, על איזה מואבטים יושבת על רגליים של מישהו, זה, אני לא יכול לראות אנשים כאלה. מעצבן אותי, אז חנן בן ארי הוא התאור האחרון שנשאר פה במדינה. מה השיר שאתה הכי אוהב שלך, אין קדוש בכנען? רון, תעשה חיקויים של מה שאתה רוצה. לא בא לי, צודק ממש, אני יודע. מה היה עם אלה לי? תראו את הסרטון, יצא איתה משם, תראו, אני יכול רק לשער מה קרה שם. מה עושים בשירותים של בנים במועדון שיוצאים עם גבר משירותים של בנים? זה או קוק, או קוק. אוקיי? אז אחד משני הדברים האלה ושניהם לא מחמיאים. למרות שעם הנחיריים שלה אפשר גם לשם לדחוף את הקוק. מה אתה חושב על נתן גושן? אני לא חושב עליו. רון, סרטים בסגנון, אל תסתכלו למעלה. אני לא יודע, אני לא ראיתי הרבה סטירות פוליטיות. ראיתי את זה. היום בולבול חייב שיהיה עליו טבעת רולקס, אם לא הבחורות לא אוהבות אותו. מטורף, נכון? מה אתה חושב על אייל גולן ברמה המקצועית? זה לא משנה. ברמה של בן אדם הוא נכשל, לא מעניין. שום מקצוע, בוא נגיד ככה. בן אדם יבוא עכשיו במרכאות, לא מדבר עליו, סתם נותן לך עכשיו מוצב היפותטי, בסדר? בן אדם בא, רצח את אבא שלך מול העיניים שלך. נכנס לכלא ל-20 שנה. יצא אחרי 20 שנה, עשו לו אלבום זהב. אתה תאהב את האלבום שלו? יהיה אכפת לך שהבן אדם זמר טוב, שהוא פשע ועשה את מה שעשה? לא, נכון? אבל זה, כל עוד זה קורה לך, נכון? כל עוד זה לא קורה לך, זה לא משנה, אז אתה כן מסתכל על הקריירה. אם זה לא הילדות שלך, ולא הבנות שלך, ולא הנשים שלך, ולא החיות שלך, ולא אמא שלך שהוא בגד בה, אז הוא זמר טוב, זה מצדיק, נכון? סבבה, אני אוהב גברים כאלה. אתם איכותיים מאוד. בטוח לא תענה כי זה פוליטי ביבי, ובנט לא מעניין אותי לא זה ולא זה. מי שחקן השנה שלך ב-NBA? גלעד ארדן, לשאלתך, בסדר? מי שחקן השנה שלי ב-NBA? זק לוין, בשבילי. אם אני רוצה חברה וכל הבנות פה צ'חלות, אל תחפש חברה, אני לא חושב שיש אהבה יותר. אהבה לא קיימת בעולם הזה יותר. בנות רצחו את זה ובנים רצחו את זה. חומר קיים בעולם. עכשיו זה להשיג בחורה זה רק עם חומר. מעט חומר או הרבה חומר, אין מה לעשות. אתם רוצים להכיר אנשים, אתם לא תכירו אותם ברשתות חברתיות. הרשתות האלה הם הכל חוץ מחברתיות. אין פה חברים, יש פה מלחמות. מה עם רייכל? רייכל התקלקל מאז שהוא התחיל לעשות שירים עם דולי ופן. רייכל, אני אוהב אותו שהוא כותב ומלחין לעצמו, לא שהוא הולך לכותבים דמיקולו שכתבו פאוץ' ואומר להם, תכתבו לי. למה אייל צריך להטריד מינית מנות שהוא רק שורק? נכון, נכון, הוא רק שורק. יאללה, בוא נראה. שמעתם בנות? בוא נראה. אייל גולן שורק, אתם מגיעות? בוא נראה כמה אופי יש לכם. מי רשמה את זה? את רוצה לעלות ללייב מולי עכשיו ולהגיד את זה? אני רוצה לראות אם גאווה את אומרת את זה. אני רוצה גאווה, בבקשה. יש פה מישהו? אני רוצה שבת תעלה לשידור, אני רוצה לשמוע עכשיו מבת מה היא חושבת על מה שהבחורה הזאת כתבה. אייל גולן רק שורק והם באות. וואו. מה אתה חושב על קייגו? וואו, שמעתי שיר אחד שלו אי פעם. מה עם אישה הריבו? כן הרבו. מי לוקח מכות ב-NBA בהנחה שאף אחד לא יודע אומנות לחימה? לברון ג'יימס. איזה ריקוד דפקת, רון? ראיתם את הסקטה? מאיפה הכובעים שלך? מחנות כובעים. מה קרה? תפרגן בויה משוק שחור. פרגן למי? תחקיר. מה אתה אומר על פרשת התחקיר של דניאל אמרם על איציק מזרחי? לא ראיתי. אני לא יודע מי זה איציק מזרחי, אבל אני לא ראיתי עדיין הכל. מה דעתך על אתר מיינר? וואלה, אני אוהב את הבחור הזה. אני לא יודע מה הוא עושה, אני לא יודע סיפורים, אני לא חי מזה, אני אין לי מושג מה קורה. מהיכרות שלי איתו, אני זה... טופ 5 סרטים של קווין הארט? איך קוראים לזה? מה שנשים רוצות? 1 ו-2? המחוברים לחיים שלו היה פח, אז לא? זה לא כמו המקור בצרפתית, הרבה יותר טוב. מה ניתן לו? המופע, סטנדאפ שלו, זה נחשב סרטים גם כן, זה מופעים שלו, אני לא...
וקופ-אוט. לא קופ-אוט, איך קוראים לזה? עם וויל פרל, שהוא מכניס אותו לכלא, שכחתי, משהו הרד, שכחתי. מה אומר על ג'יי קול, השראה? כמה שפות אתה יודע? עברית, ערבית, אנגלית, צרפתית, ארבע. עכשיו התחלתי ללמוד ספרדית, אבל גם. תשמע, זה דיאלוג ראפ על יהודים וערבים. בוא נדבר דוגרי, מה אתה מדבר, של T.O.B? יש לך גופיה של שיקגו? כן, זק לוין. בבקשה. ליד קובי שם, אתם רואים? מה דעתך על נאור ציון? ראית שעושים שטאפ? הוא לא חרה בן אדם. אתה מכיר את נאור? אז אל תרשום שהוא חרה בן אדם. למה קראת הכותרות? על מי? על זה שמיכל הקטנה התלוננה? מי זאת? היא מתאכזרים עליה? זאתי שעושה קעקוע על ילדה בת 13, אתה מדבר עליה. זאת שרק חפשת להיות פופוליסטית בגרוש. וחיפשה להתפרסם בגלל שהיא יצאה עם נאור ציון. וזה מה שקרה. אחי, בוא, תחבר את הדברים לפני. איך קוראים לסדרה מאחוריך בתמונה? סדרה יש מאחוריי בתמונה. מה? איזה סדרה יש לי? התכוונת לגט הארד, גט הארד, כן. אתה כדורסלן? לא. למה רון, מה אלה לי הזאת עשתה? כלום, הייתה בשירותים עם עומר אדם. ילדה בת 17. למה אתה לא עושה ניתוח אף? כי אני לא מנסה להרשים אף אחד, ואם אני אעשה גם אני לא אוכל לחכות יותר אנשים. אני מעדיף להישאר מכוער, אלוהים ברא אותי בצורה מסוימת, ככה אני נשאר. זה מאותה סיבה שאני גם לא צובע את הזקן. אני לא מחפש להרשים אותך. אני לא מחפש שקר לך שתחשוב שאני משהו שאני לא, אתה מבין? כי מה, אתה חושב שבן אדם שעכשיו צובע את השיער בזקן שלו, בסדר? אז הוא פחות בגיל שלו? לא, אחי. כל אחת, רגע, קבלו. אייל גולן יכול להשיג כל אחת לדעתי, אז למה להטריד מינית ובכוח אם יש לו בכלל את זה? את צודקת כפרה, לכי צאי איתו. עזבי, אני אפילו לא רוצה לדבר על זה יותר. לכי. לכי, תראי, הוא עכשיו פנוי. לכי. תגישי מועמדות להיות הפרוצה הבאה שמתחתנת איתו. אין לי בעיה. הלבן הזה נדיר מחמיא לך. בסדר? כל הסיפור עם הצל והכסף. לבית של ההורים שלו התגלה כשקר, לבן אדם יש חובות. הוא 5.5 חוב לבנק דיסקונט. אתם נורמלים? אתם... איזה אנשים לא חכמים. בסדר, אבל מי עוקב אחרי הצל מרצון? רק אנשים לא חכמים. מה דעתך על הפעילות של ליאונרדו דיקפריו? פילנטרופ מאוד גדול. מנסה לפתוח להרבה מאוד אנשים את העיניים. זה לא הולך. בגלל זה הוא בעט את בר רפאלי, שהוא הבין שהיא מאפנה כזאת, החליף אותה בבלק לייבלי, שהיום נשואה לריין ריינולדס. למה? כי אנשים טובים הולכים עם אנשים טובים. הם לא רוצים זבל. הם מבינים? בר רפאלי, הוא הבין שהיא מנסה לרכב לו על ההצלחה, בעט אותה מקיבינימט. המגעילה הזאת, אישה שתשים את אמא שלה בכלא, תראו לי את ליאונרדו דיקפריו נותן לאבא שלו לשבת בכלא במקומו. תעלה סרטון לטיק טוק, טופ 5 סדרות והסרטים. לא צריך. אני לא באתי לטיק טוק בשביל להפעיל אותו עם סרטונים, אחי. למה כל הארסים והפרחות מרחמים על הסופר חרדי? כי הוא בטח נתן להם מצווה, אתה יודע. זה כמו אלה שמגינים על רונן שאולוב. זה עבריין מורשע שהחליט להיות רב. הוא החליט, הוא הפך את עצמו, הסמיך את עצמו לרב יוטיוב. היה לי איזה ויכוח עם איזה ארס שמן, שאם אתה רואה את זה הבן של שרמוטה, עוד פעם אחת אני רואה אותך. פעם הבאה, אני נשבע לך. אתה לא תוכל לשחק אותה, אני בשבעה על אמא שלי, בגלל זה אני זה. אבל מגולח, כן, זקן של שבעה עם סימטרי, יפה. פעם הבאה שאני רואה אותך, וגם אתה, חתיכת שרמוט מבורגרן שדתיים במייר השתגע בגיר, היא הפלגמת מוגבל שכלית שמנהל את הסניף. אם אני בא לשם ועוד פעם אחת, אני מקבל איום אחד כזה, הכיסא באותו רגע קם ונתכנס לו לתוך הראש, ולא אכפת לי שזה יהיה אצלך בסניף. הבנת? ואז אני אתן לך סיבה להתפלל לבורא העולם השקרי שאתה מתפלל אליו, לא לבורא העולם שלי ושל כולנו, לאול השקרי, להילל בן שחר שאתה מתפלל בו, תצטרך שהוא יעזור לך ממש. אתה מבין את זה? רון, אתה משקיע בקריפטו, ב-NFT, לא בזה ולא בזה. מה אתה אומר על עידן עמדי? מת עליו. מלח הארץ. מה אתה אומר על איזי הראפר? לא אומר עליו. כמה תביעות דיבה יש נגדך? אחת אין. אחת. ואתה יכול לבדוק את זה. לא יכול לנהל חברות עם התביעות דיבה נגדי. אתה מבין? אחת אין. אתה יכול ללכת לבדוק את זה. הרי יחידה שהייתה אי פעם שהיה 360. מלפני 12 שנה. עוד לפני שבכלל היה רשת חברתית והייתי יכול לעשות לייבים. אז תנסה כפרה. עם האמת, אף אחד לא רוצה להתמודד בבית משפט. גם לא אייל גולן. היה יכול להתמודד איזה דברים אמרתי על אייל גולן, קראתי לו כל שם אפשרי. למה הוא לא הולך לעורך דין? כי אני לא אורלי וגיא.
אני אבוא ואגיד סבבה, רק תוכיח שזה לא נכון מה שאמרתי. אם אתה יכול להוכיח בבית משפט שזה לא נכון מה שאמרתי, אז אני שקרן. תוכיח. ואז הוא יצטרך לפתוח את זה עוד פעם. אתה מבין מה הבעיה בדיבה? שגם אם אתה עכשיו בא ואומר שהוצאתי דיבתך, אתה צריך להוכיח בבית משפט שמה שאמרתי הוא לא נכון. הבנת? טמבל. הרבנים היום כולם פדופילים. עזוב, רב, זה. פירוש אחד יש לזה בעברית. מחרחי ריב. מה דעתך על אילון מאסק? עושה לכם בית ספר. מה דעתך על יגאל רז? וואי, לא שמעתי את השם הזה שנתיים. אבל הנה, ראיתי עכשיו בפרופילים, דה כוסי, תחילה להראות את הגוף שלה, זה מה ש... זה טוב, נו, ברגע שכישרון, והיא מוכשרת דווקא, ברגע שכישרון לא עובד, מתחילים להראות את הגוף. אתה מכיר את חיים גוזלי? מכיר. מה הסיפור שלך, רון? אין לי סיפור. רון אשר, מה אתה אומר? אני לא יודע מי זה איציק מזרחי, פעם האלף. שומע ליל בייבי? לא. גם הרב עובדיה, גם הרב עובדיה. כל הרבנים האלה שקרנים. כן, איזה רב שאמור לבוא ולהיות אדם צנוע ופשוט, ילבש, חוטים מזהב, משקפיים של דולצ'ה וגבנה, קוראים שטריימלים מזהב, הכל זה, בטח, תפאר את עצמך כבן אדם. אנחנו לא אמורים להיות צנועים בפני הבורא, אנחנו אמורים להתפאר, נכון? לא תעשה לך כל פסל וכל תמונה, אבל בוא נתפור חוטים מזהב, בוא נשים איזה... אני אשים את הציצית של אוף ווייט שקניתי, שנייה, ונשים תפילין כמו סטטיק על שרשרת עם הפרצוף שלי מזהב ויהלומים. אלוהים, שונא אתכם כל כך, אתם אפילו לא מבינים את זה. מה אתה חושב על השיר כבוד של מאור אשכנזי? אחד השירים. אתה חבר של ג'וני מהקרם? מי זה ג'וני מהקרם? מה אתה אומר על אירן דנינו? לא אומר עליו בדיוק כמו שאני לא אומר על נתן גושן. לא מעניין אותי אנשים האלה, אני צריך להגיד עליהם משהו. למה אתה עצבני? אני לא עצבני. ראיתי שתי בלוקים, לא. מה אתה אומר על הרב חיים קניאבסקי? מה אני אומר עליו? לא יודע מי זה. מה דעתך על דודו פרוק? לא אכפת לי ממנו. מה הטופ 5 סדרות ישראליות? שבתות וחגים מכל השאר, לא מעניין אותי. יום שישי אתה עוזר לנקות הבית? לא. זה לא התפקיד שלי, התפקיד שלי להביא כסף הביתה. אני מביא פי 6, אז זה מה שאני צריך לעשות. מה אתה אומר על צגאי בוי? אחלה. רונן שאולוב עבריין, אתה יכול להסביר? היה מלווה בריבית בטבריה, לכו דברו. ומהכבדים, לכו תשאלו מה קורה לבן אדם שלא משלם לו. מה אתה חושב על השיר טיפשים וצעירים? אחלה. אתה עשיר? לא. אני מאושר. באלף. ספיידרמן או בטמן? ספיידרמן, כי אני בכלל לא אוהב את הג'וקר, אז בטח שאני לא אוהב את בטמן. בטמן סתם איש רגיל שלובש אור. הוא לא סופר גיבור אפילו, סתם יודע קראתי. נינג'יצו יותר נכון. אתה שומר שבת? רחוק ממני. איזה גבר אתה, רון אשר? אני לא גבר. אתה שומר שבת? שומר בשבת, 200%. מה דעתך על דודו פרוק? לא גבר. בחיים לא היה גבר וגם לא יהיה גבר. מה אתה אומר על אלם תרבות? סבבה, אחלה. קוואי ויאניס, יאניס. רון טופ 5 שחקנים בהיסטוריה כדורסל. קרים, מג'יק, קובי. דנקן. ו... מייקל. למה הורדת את וואטסאפי מהיוטיוב? לא הורדתי, הורדתי את הגרסה עם צ'אקי. אתה זוכר את שינו פרודקשן? זוכר. מה אתה חושב? מאחוריך התמונה של הג'וקר, איך אתה לא אוהב אותו? אני לא אוהב את בטמן, אמרתי. ראית את הטריילר לסרט החדש של בטמן? ראיתי, לא נראה טוב את האמת. טופ 5 שירי ראפ כל הזמנים. אדם קולו, בריאנסון דניאל, בריאנסון דניאל. מה דעתך, השחקן הכי טוב ב-NBA כרגע? כרגע סטף קרי. פה מכות, רון אשר. לא חבל שתפסיד. אחי, לכל אחד מגיע הזדמנות שנייה גם לאונן שאולוב. לאונן שאולוב? לא, לא מגיע לו הזדמנות שנייה. לאף אחד. בן אדם שיחל מוות בסרטון אולי השלישי שלו ביוטיוב, יחל לי ולדודו פרוק מוות? יפה. כל רב הרי אמור לאחל מוות. אתה רוצה רב לפחות מהרבנים האלה, איך לאיגל כהן. ראית שקווין דורק וקיירי לא חזר לשחק. למה אתה לא גר בשיכון המזרח יותר? לא היה לי כסף להחזיק את הווילה הזאת באותה תקופה. בוא מכות, אני אביא לך תקירות. תקירות, אם טפת תביא לי, עדיף שתלך לשיעור אחי ותלמד לכתור. רון, מי השחקן האהוב עליך מה-NBA? כיום זק לוין, בקבוע קובי בריינט. מה אתה אומר על יגאל כהן? בן אדם שאני מאוד רוצה לפגוש.
לא ראית את הכתבה, קהיר חזר, הוא לא חזר, היה משחק היום בלילה, הוא לא חזר, זה שהוא חוזר, סבבה, זה שהיה לך כתבה על זה שהוא חוזר, סבבה, זה שבפועל במשחק היום בלילה הוא לא שיחק, שהם הפסידו, זה גם סבבה. לא להתווכח בכוח, סבבה? מה דעתך על מישל טרוני? הרוויח 3 מיליון מהנוכלות שלו, אני יודע מהקבוצת משפיענים בוואטסאפ, שמעתי את ההקלטות, הוא ודניס יצאו כל אחד עם 3 מיליון. מה אתה חושב על הטרדות מיניות? נוראי. רון הגופיות, אתה לובש אותם? כן. מי השחקן הכי טוב לדעתך בהיסטוריה? מייקל או לברון? ברור שמייקל. מה נראה לך לברון? אפילו לא מגיע. אפילו המספר 23 שהוא לובש, זה הוא לובש את זה בגלל מייקל ג'ורדן. מייקל ג'ורדן יש לו 6. לברון לא יגיע לזה בחיים. לברון רודף סטטיסטיקות ורודף לעבור לקבוצות שיביאו לו אליפויות. הוא לא נאמן לקבוצה אחת, הוא לא סמל של אף קבוצה, גם לא של קליבלנד בתכלס. בוא. סתם אפס. איזה מדינה הכי טובה לדעתך? שוויץ. אתה שומע דנזל קרי? לא. רגע, יש פה מישהו שהשקיע וכתב 8 פעמים, וזה כל פעם קופץ, כי אתם זה. שמע, פעם ממש לא אהבתי אותך מתי שהבנתי על מה אתה מדבר, אני מת עליך, המדינה שלנו תפוקה מפוסטת והארסים. אה, באמת? אני לא צריך שתאהב אותי או תשנא אותי, זה לא משנה. שלא תחשוב שזה משנה לי, אח שלי. אתה הגרסה הראשונה של וואטסאפים הורדת. זה היה יותר טוב, זה לא היה יותר טוב. אותם בתים בדיוק. אותם בתים בדיוק. חסכתי לכם בית. זה הכל. מה עם בזי בי? מה איתו? מאיזה עיר אתה? רמת רובה. אין קדוש בכנען או שמש? אין קדוש בכנען, כי המסר שם, יש יותר מילים מזה, אבל שמש שיר מהמם. מבחינתי, שאלתם אותי, אני לא חושב שאין קדוש בכנען שיר יותר טוב משל שמש של חנן בן ארי, כי אין קדוש בכנען לא ישירו לכם בשום מקום, אבל כי שמש זה גם קליט הרבה יותר, אין קדוש בכנען לא בא להיות שיר קליט. כן, כן, ראיתי מה הוא עושה מחוץ למגרש, מעניין לי את התחת, שאלת בכדורסל? הוא אפילו לא טופ 5, כפרה, אין מה לעשות. אני מבין את כל המעריצים של הכדורסל מהעשור האחרון, אתם דבוקים ללברון ג'יימס, אתם מבחינתכם, תמות נפשכם איתו, זה כמו המעריצים של מסי. זה מביא, חבר'ה, תדעו קצת עבר, תדעו היסטוריה. רון, אתה ימני או שמאלני? שאני מעונן, אני מעונן בשמאל, שאני כותב בימי. מה אתה חושב על מכבי תל אביב וכדורסל, רואה? לא, יש לי חולצה שלהם פה, אבל של מיקי ברקוביץ' בתקופה שכן הייתי רואה. אין כמו מייקל ג'ורדן. איך הסרט ספיידרמן החדש? חוויה. למה הימנים מגינים על פדופילים ואנסים? כי הם יודעים שאם הם לא יגנו עליהם, כשזה יגיע אליהם, הם שהם גוננו עליהם לא יגנו עליהם חזרה. ככה זה קסטח, אחד לשני. מה דעתך על התבוללויות יהודיות? אני מאמין שאלוהים ברא בני אדם, הוא לא ברא דתות ולא עדות, אוקיי? אז תזדהן עם מי שבא לך, כל עוד זה עושה לך טוב. וכל עוד זה בהסכמה. מי בגמר ליגת האלופות? מעניין לי את התחת, מי רואה את זה? מה אני ארס? מה אתה חושב על M&M? לא חושב עליו, הוא לא נורמלי בעיניים שלי. מי זה? מי זה? איך עליתי על השם שלך מכל הזה, חיים שלי? השיר הראשון שאי פעם הקלטתי, חיים מונדו, חיים, אני עכשיו מקדיש לנו. חייקה, אני עכשיו מקדיש לנו, חי, עוד לא קפצת, יא ביצה. דרך אגב, איפה אתה עכשיו? כי את האמת, חיפשתי לא מזמן, מצאתי איזה וילה מטורפת באילת. חשבתי שלפני המעבר למיאמי, ללכת לזה, הנה חי, סקאי, בייבי, יאו! מי רוצה לשמוע את השיר הראשון שלי? אבר מין. איפה זה? איפה זה עם הכיתוב? שרק את הבייבי החדש, איפה הבייבי הישן? עם העם ישראל חי, חי! איפה עם ישראל חי, חי! איפה זה? יאו, אני חייב למצוא את זה, יאו! איך, מה זה? כמה סרטונים יש לי פה? רגע, רגע, מה זה? העכברים האלה של הלוג'יטק, איך אתה מסתדר עם הדברים האלה? כזה גדול. מה זה? חי, סקאי, בייבי, נו, איפה זה? זה נותן לי קריי בייבי, קריי בייבי בייבי ליס, עולם של בייבי ליסים. איפה השיר? אני חייב למצוא אותו. אל תגיד לי שהורדת אותו. מה? איפה זה? יו, תראה, הגלגל לא מפסיק, סתכל. מה זה האכבר המטורף הזה? סתכלו. אז זה האכבר, תראו, זה ירד וירד. וואו. והגעתי לאין קדוש בכנען ולפרסומת של פופ אנד רול של סטטיק ובן אל בתקופה שהם לא היו פרש אפילו. קסטרו פשן. יא, אני חייב למצוא את זה. חי.
מונשו יצא לי, כי אני בלי זה. איפה זה? הנה! חיימונדו! זה נשמע את השיר הראשון שלי? זה שעזבתי את היאמנס, והם צריכים לעשות שיר גס, בהתחלה היה לי הסתייגות. היה לי הסתייגות, זה בייבי המקורי, יאר! אמן מייקל ג'ורדן או קובי בריינט? האם אתה חושב שתהיה מערכה עם איראן וחיזבאללה, עם שניהם ביחד, לא או-או? אתמול ראיתי את שוחד, וזה אתה לא מבין, יאללה איזה כיף. אוי ואבוי. רגע, רגע, הצל מחפש אותך, לך. תגיד לצל, שאם הוא יכול, כפרה, שיצא מהבית שלו קודם כל, ויפסיק פחד מערבים שהוא כל כך מקלל, שיצא מהבית בלי הארסים שמאבטחים אותו, ושיספר למשטרת ישראל מה נמצא בטלפון הסלולרי שלו, סבבה? ואז שיספר לך כמה הוא אוהב בעלי חיים, וכמה הוא אוהב נשים. בסדר? תחבר אחד ועוד אחד. אם הוא באמת רוצה ללכת איתי ראש בראש, סביר להניח שהוא יסיים מאחורי סורג ובריח. איי, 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 איך אני אוהב את האנשים שמראים. לך תתרום לו גם, הוא צריך כסף, אחי. הוא צריך כסף לבית של ההורים שלו. אחים שלי! רגע, אם אתה עמדי צד שמאל, אבא תעמוד צד ימין. צלם, אתה מוכן? אני צריך להיות מרגש. מחזירים לנו את הבית! אמין! אני לא יכול כמה שזה אמין, זה כל כך אמין. אני מת לפגוש אישית אנשים מטומטמים שתרמו לו, אני סתם מת לדעת כמה טמבלים הם מרגישים. מחזירים את הבית! רגע, רגע, הפעם אני רציני, אחים שלי. שנייה רגע. הפעם אני לא הולך לשתוק. הפעם, אחים שלי, אני צריך את עזרתכם. רגע, רואים את השריר? לא רואים את השריר? רואים שעשיתי הסרת שומן בלייזר? שמאלני לא מגרש יהודי, אבל שמאלני זה יהודי, לא נורא. אלוהים. רון, אחד הסרטים הכי טובים שהיה זה הרוזן ממונטה קריסטו. והסיפור טוב, הסרט פחות. עדיף לקרוא את הספר. ראית את הכתבה על יבגני? לא. מי זה יבגני? מה אתה חושב על הראפ של... לא יודע. אני אפילו לא אתן לו את השם, תראה כמה אתם מנסים להזכיר אותו בכוונה ולעורר וזה, זה מתפוצץ לך. כמו בכל מקום במדיה, גם פה, לא מכירים. לא ראיתי בלבלן ביצים כמוך, אני בלבלן ביצים אחי, אני בלבלן ביצים הכי גדול שיש. עד עכשיו כל מה שאמרתי קורה? קורה. בוא נראה את הפרצוף שלך. נראה את הפרצוף שלך בשנייה שאתה תגלה כל כך הרבה סיפורים על האנשים האלה. כל כך הרבה אחי, מלא. אני יכול לשאול אתכם שאלה היפותטית? היפותטית, בסדר? אם הייתם רואים עכשיו איש זקן אונס בחורה בסרטון, הייתם מזדעזעים, נכון? הייתם מזדעזעים. אם היפותטית הייתם רואים עכשיו, נגיד, סתם, בחול עכשיו, זמר מפורסם, בתקופה שהוא מפורסם, שעושה אודישנים בבית שלו ונותן לבנות שעושות אודישנים לשכב עם כלבים, הייתם נהנים מזה? סתם מעניין לי לדעת, אני רק רוצה לדעת מה אתם חושבים על דברים כאלה, היפותטי, כן? דני ענק, פיטבולים, כל מיני כאלה, ולצלם את זה וזה, זה מעניין לי, כי אם היה בן אדם כל כך חולה, מה הייתם חושבים עליו? נשמע מגניב, הנה בבקשה, חבר'ה, אם משטרת ישראל נמצאת בלייבים, יש פה אחד, רגי טל, הוא היה ממש רוצה לראות בחורה שוכבת עם כלב, תדעו את האנשים האלה, צריך לסמן אותם בחברה. מתי רבת מכות לאחרונה? 2011, משהו כזה. כל היום בלייב. למה הפסקת ללכת לבת אל ראפ? מי זאת בת אל ראפ? אתה מקשר את זה למשהו אמיתי? אני לא יודע. למה זה מעניין אותך? מעניין אותי. אנשים סוטים רעים ומרשעים לא צריכים לנשום את אותו אוויר שאני... נושם.
אתה נשוי? יש אתר פונו Out of Zoo, יפה, לך תראה, הנה עוד אחד, חבר'ה, הוא יודע גם את השם של האתר. רון רוצה לעשות שיר ביחד? לא רוצה לעשות שירים. מה אומר על אסקובר? לא ראיתי מה רשמת. באופן היפותטי. איפה זה היה? הייתי חותך לו את הביצים עם המסור של הפסטרמה. יפה מאוד, אחי. איזה סרט אוהב של ניקולס קייג'? וואי, אני אוהב כמעט את כולם. ניקולס קייג' פשוט... I'd like to take your face off. I like peach. עכשיו יוצא סרט חדש, יעני, על ה... סרט סטירי על... בתוך החיים של ניקולס קייג', בתור ניקולס קייג', אני מת לראות את זה. מה אתה חושב על הסרטון שעשו עליך כאילו אתה מעתיק שירים מחול? לא מעניין אותי. אתה מודע, מודיע על פרישה ממוזיקה? הודעתי אתמול כבר, האלבום האחרון יוצא חודש הבא בערך. אוי ואבוי, הצל זה אר קלי. יותר גרוע. אר קלי הוא בן אדם חמוד ליד יואב. ממש. סבלימינל או הצל? סבלימינל ומנצל. ככה קוראים להם היום. אחרי ההדסטארט, סבלימינל ומנצל. ואחרי שיגלו שהוא ינסה, זה יהיה סבלימינל ומתנצל, כי הוא רק יתנצל בחדשות בפני כל העוקבים שלו וכאלה. מה אתה חושב על הממשלה שלנו? לא חושב, שכב איתי. לא יכול, שושנה. זה השם של סבתא שלי, אני כל פעם אחשוב שאני שוכב עם סבתא שלי, את מבינה? טופק או M&M? M&M. מה עם סטטיק, חברים? מי? מה אתה חושב על רון כהן? האמן הכי מבוזבז פה. והכי מפוספס פה. מה אתה חושב על רביד פלוטניק? איזה מזל יש לו שיש קיבוצניקים בישראל ושאפשר לעשות ראפ ישראלי בישראל, כי אז יש לך קהל של כל מיני רפתנים וזה, שיבואו ויגידו, וואי, זה ראפ! בואו נהיה סרטון בטיקטוק שהסבירו את מה זה, אני ממש לא בעד זה. מה זה מה? לא הבנתי. מה אתה חושב על אדיר אלעד? לא חושב עליו. האם אתה מאמין בבחירה חופשית למרות שהעולם דיטרמיניסטי? אני מאמין בבחירה חופשית, אבל אני חושב שהנורמה כבר עושה את זה. ראית קיקס? ראיתי. ירוק עושה לך טוב? כן. מה אתה חושב על מפנק העריות? מי? אתה בן אדם חרה. טוב. מי יותר טוב? M&M או טונה? אפילו M&M בא יותר טוב מטונה על פיצה אפילו. תבינו את זה. מה אתה חושב על אייל גולן? לא חושב, מזדיין בתחת. אתה מרוצה כרגע מבנט? אני לא מתייחס לזה. אתה אוהב לעשות לייבים? לא, אחי. מה אתה אומר על דני אבדיה? תותח ורושמים אבדיה עם א'. מה אתה חושב על הישראל? לא ראיתי. מה אתה חושב על הקאט לב טהור? מה זה? מה אתה חושב? לא מכיר. מה אתה אומר על שר יצחק גדסה יותר טוב חבריו? לא נורא. BMW או מרצדס אוטומט, ידני, חשמלי או מנועי? עדיף ידני ולא חשמלי. לא. פיטבול או דני ענק? מבחינת בולבולים ממש לא. מה אתה אומר על יצאת צדיק? זה, התוכנית צריכה להיקרא, יצאת לא נוכל. צדיק זה לא בן אדם שעושה את העבודה שלו. זה בן אדם שעושה את העבודה שלו. צדיק זה אם עכשיו כל אחד יבוא יעשה את העבודה שלו בחינם. זה צדיק כי הוא ראה משפחה, זה. צדיק זה לא אחד שבא, לקח את הכסף שהוא צריך לקחת לפי תעריף ועשה את העבודה שהוא צריך לעשות לפי החוקים. איזה גיבור אתה הכי אוהב בנוקמים? אני חושב שברוס בנר. איך הנעליים? נוחות. אתה מאמין באלוהים? רק. מה אתה חושב על ביבי? לא חושב עליו. ליל וויין או ליל פראמפ? ליל וויין. הנה הוא למטה שם. אתם רואים את האלבום שלו? זה קארטר 3 עם הפופ. איך תסתדרו במיאמי? ברוך השם שזה עבדתי כל החיים שלי. למה גוזל אף פעם לא מדבר? ראית פעם גוזלים מדברים? אחי, אתה בחדר עבודה שלך? כן. רוצים לראות אותו? יאללה. נעשה לכם סיור. זה המחשב עבודה שלי. פה אני זה עם הבריו 4K. עם זה אני עושה לכם עכשיו גם ריאקשנים חדשים וכאלה. מיקרופון וכל העניינז' הזה. כל הציוד שהביאו לי לוג'יטק מתנה וכאלה וכדומה ובוג'רס. זה הקורסה, אתם רואים אתמול עוננתי. אז הנה יש פה כפלים וכאלה. וואי, אני צריך לקנות קרם. אין, בסוך טוב, צריך לקנות קרם. זה המחשב האישי שלי לעניינים.
ופה זה הפינת מוזיקה שלי, שאני אוהב עם פטיפון כיפי ככה. היעקוביאן, תראו מה יש על הקירות, שתהנו ככה בכיף, בסדר? מה אני שומע להנעתי חוץ מאת עצמי? אני לא שומע את האמת את עצמי, זה מתנה שקיבלתי להם מולדת. ווטנג, מייקל, פוג'יז, כל מיני דברים שאני אוהב. זהו, יש לי פה עוד כל מיני גופיות וכל מיני עניינש, וכל הבובות פופ שלי, שאני אוהב, אל בנדי. Hello, my name is Inigo Montoya. You killed my father. Prepare to die. Razor Ramon, Kobe Bryant, John Wick, all the things that I love. Fight Club, Scout Man. קיצר, תקנו. זה הגרין סקרין שלי החדש. תורף. היט לג'ר או חואקין פיניקס? היט זה האיפור שאני משתמש בו, אבל חואקין היה יותר ג'וקר. לא, אני לא פורש מעולם המוזיקה, אמרתי, זה אלבום אחרון, יא טיפש, אתה מנסה להצחיק בכוח, תנסה. אמרתי, אלבום אחרון, לא עובד יותר על אלבומים יותר, אין לי זמן לזה. יש לי יותר מדי עיסוקים, ואני לא מחפש להגניב אותך בגיל 40, יא מטומטם. ואתה יודע מה זה אומר בזה שאתה יודע כמה פעמים אמרתי שאני פורש? שאתה פשוט לא יכול להוריד ממני את העיניים עד היום, אתה מבין? אתה גר במיאמי? לא, עוברים. למה אתה מעונן אם יש לך אישה? למה שאני לא יעונן? מה זה קשור? למה האישה שלי לא במחזור? או האישה שלי כל הזמן אתם חושבים בבית ועניינים? למה שאני לא יעונן? אני אוהב את האנשים, למה את חטטת באף? זה מגיל. למה את עושה את זה? כי צריך. מה עדיף שאני אבגוד? עדיף שאני אשלח איזה דיק פיק למישהי ולראות אם אני יכול להזרים? יש לך מזוזות בבית? לא יודע, לא בדקתי. פורנו זה כמו בגידה, בסדר כפרה. אין לך חיים, יא מסכן עושה לייבים. מה זה אומר על בן אדם שצופה בלייבים? אני מעולם לא מצאתי את עצמי צופה בלייב של מישהו. אז אם מסכן זה בן אדם שעושה לייב, בן אדם שצופה בלייב, עוד של בן אדם שהוא כל כך לא סובל, הוא ממש מסכן. סבלימינל ומתעצל לעבוד, גם, זה ה... סבלימינל ומתעצל זה השם שלו הקבוע. אבל עכשיו זה סבלימינל ומנצל, ואחרי שיתפסו שהוא שיקר זה יהיה סבלימינל ומתנצל. מה אתה חושב על פדיקסול? אח שלי, אכלת חזיר לו? מאיפה השלט של טוני מונטנה? לא זוכר. אם אתה מאמין, למה אכפת לך? לא ראיתי מי זה הצל בכלל, גם אני לא יודע. שמעתי את אין קדוש בכנען מעל 100 פעמים, ואני מנסה להבין אם הוא מדבר על התורה בצורה טובה. הוא מדבר עלינו בצורה לא טובה. הוא נתן את התורה כדוגמה למה שאנחנו חוטאים ועוברים עליה כל פעם. הוא לקח את עשרת הדיברות השיר הזה, ומוציא אותך ואותי חוטאים. אתה מבין? משתמש בעשרת הדיברות בשביל להוכיח לך כמה אתה חוטא. איזה בושם אתה משתמש? דולצ'ה וגבנה. מאיפה אתה קונה את הגופיות? מאיבי. אתה צופה באנימה רק בפורנו. עם מי אתה יוצא היום בלילה? לא יוצא בלילה. אני לא חוגג סילבסטר, אני לא חוגג את הדברים האלה. זה עוד שנה שהעולם הזה נהיה בו יותר גרוע. לכו תוכיחו היום בלילה כמה הוא גרוע. בואו נראה כמה אונסים יהיה היום בערב, כמה דקירות יהיה היום בערב, כמה מכות יהיה היום בערב, וכמה ידבקו בקורונה היום בערב. לא, עוברים למיאמי ככה, בלי קהילות ובלי שום דבר. מה אתה חושב על קריאת ספרים? זה חשוב? כן. ספר האחרון, את האמת, נאור קנה לי אותו. נאור ציון. הוא יודע שאני אוהב את טרנטינו מאוד, אז הוא רצה שלפני שאני רואה את הסרט, אני אקרא את הספר, Once Upon a Time in Hollywood. זה הפך להיות התסריט בסוף, הסרט ועניינים, אז זה... האחרון קרה לי, קורה בעיקר, אבל אין קורה עם כל מיני כאלה. מי שרקנית הפורנו האהובה עליך? סקיילר ווקס, אין עליה ואין מעליה. סקיילר ווקס, טופ.
יופי, לא רואים משהו גס זאת, תראו איזה דבר. מי שרוצה לראות, שיראה. מתקן העולמות. מתקן, מתקן, רואים? מתקן, מתקן, זה. זה הדיבור. אנתם. קרנבלים. נתקע לך הלייב, לא נתקע לי שום דבר, נתקע לך הטלפון. טעים, טעים. מה מעדיף, חמין או ג'חנון? חמין. יש פה ילדים, ומה הראיתי? פרצוף? וואו, יש פה ילדים? קודם כל גרוע מאוד שיש פה ילדים. הם צריכים להיות ב-11:37 בבית ספר. יש פה ילדים, מה? שיר היחידי שעשית עם קובי, יש לו שורה במשחק כל כך גרוע, אני צריך להשאר אין שורה דיסה לך, כן. מי הספורטאי הגדול בכל הזמנים? לא יודע. מי שאל את הפזמון בעין קדוש בכנען, ויק. מה הספר הכי טוב שקראת? כוחו של התת מודע. אתה עובד? כן. אני מתדלק בשופרסל. תראה את השיער. למה? וואי, נהיה לי זה, אני עם כובע. מה תראה את השיער עם זה? שאתה מוריד כובע. אתה יודע איך אני נראה? מה אתה חושב על ויק? אני לא חושב עליו ביום יום. כן, כן, זיינתי את המוח, עלק עוברים, לא עוברים. אחי, אני עובד אצלך, אני חייב לך משהו. אני מזיין לך את המוח. אם אני עומד בהבטחות שלי אליך או לא, זה מה שחשוב לי בחיים, אתה לא מבין. אתה הבן שלי, לא? איזה אנשים מטומטמים. איך רואים שאתה רואה חדשות? מה קשור להידבק בקורונה? חוגגים בחוץ היום, שנה חדשה, לא סילבסטר, איך הגעת לתקירות? נכון, שכחתי, אתם דור איכותי. לך, לך, אתה חוגג שנה חדשה. אז למה אתה חוגג ראש השנה? אתה יהודי, לא? איך אני אוהב שמתי שזה משרת לכם? לך גם תניח מתנות מתחת לעץ יד הפר, לך. לך, יא טמבל, סע. אנשים פרים, קשר, שרוצים לזהן, אז הכל קשר, כפרה. אני רוצה לצאת למועדון, לראות כוסיות. לא, כי אתה יוצא היום לתת כיפים לחברים שלך, נכון? שכחתי. אתה תחגוג גם עוד מעט Thanksgiving והלווין וכל הדברים האלה, כי הזדמנות לצאת, הזדמנות לצאת, צריך סיבה לצאת. מה, היום סילבסטר, בוא נצא. גשם היום, יורד מבול בכל מקום עניינים, במקום להישאר בבית, לראות טלוויזיה, לראות זה, או למצוא מישהו נורמלי להיות איתו, לא, בוא נצא, אני צריך לצאת. אז מה יורד גשם? אז מה? צריך אופציה לתפוס פצועה. רק פצועים יוצאים בגשם. לא משנה מה. מה חושב? אתה מניח תפילין על המקרר ליד המצות. אתה נהנה לשמוע את המוזיקה שלך? אני לא שומע את המוזיקה שלי. מה עשית בצבא? הייתי חייל. אני לא חוגג שנה חדשה. אני גם לא חוגג יום הולדת לעצמי. אתם רוצים שאני אחגוג שנה חדשה לעולם? מה אני צריך לחגוג? שהעולם הזה נהיה יותר טוב? לא, הוא נהיה יותר חרה, ואנשים פה יותר מטומטמים. איזה סיבה יש לכם לחגוג? בואו תסבירו לי, חוץ מהרצון שלכם ללכת אולי לזיין. למה אתם יוצאים מהבית היום? בואו תסבירו לי, לחגוג מה? אתם באמת שמחים שמחר בבוקר תקומו ב-2022? זה לא משנה לכם לכאן או לכאן. כמו שאתם לא חוגגים שמחר אתם קמים בבוקר ביום שבת, אתם גם לא חוגגים שמחר 2022. מבחינתכם זה עוד יום. אתם חפשים תירוץ ולצאת ואולי למצוא מישהו. מי חוגג את החגים האלה? בדרך כלל רווקים. מי יוצא למועדונים מזה? אתם תראו היום זוגות בשביל זה? לא, זוגות יעלו את עצמם מתנשקים באיזה מסעדה רומנטית. רואים איזה סרט, יצאו לאיזה משהו. רק טמבלים יוצאים למסיבות. זה הכל. שכל אחד יעשה מה בא לו, מה אכפת לך? נגעתי לך בנקודה רגישה, עליתי בדיוק על הסיבה שאתה יוצא היום, נכון? יאללה, מעכשיו כל אידיוט... איך אני אוהב מטומטמים, אני לא יכול. עוד נותנים לעצמם שמות של אנשים מהאינטרנט. תראה את הבטמן החדש. אם אני אראה, אני אראה, בטח. אם אני הולך לפי שנה של יהודים או נוצרים, לא מעניין אותי, אני לא סופר זמן. מבחינתי זמן זה סתם חרטה.
באמת אני אומר לכם. חי את הרגע, אני לא חי את התאריך. בבית לשבת, מה זה, מה זה, מה זה? בבית לשבת, מי צריך אתה בחוץ? נכון. מאמין בחוקי המשיכה? אני מאמין שאם אני נמשך למישהו, אז אני נמשך למישהו. איזה חתיך אתה? אני לא. בערב יהיה לייב? לא יודע. יום שישי היום, זה לא... מעניין שיחה על אחד, אחד על אחד איתך. בכיף. רק עם המזוזה. מה המזוזה? איך אני יכול לעלות איתך ללייב? שלח בקשה. אתה חושב שחשוב להשקיע בלימודים? חשוב להשקיע ב... ללמוד איך להיות בן אדם. תלמדו בסיס שצריך, שזה שפה, אנגלית וכאלה. כל השאר אני לא חושב שצריך. באמת אני אומר את זה. תור בן אדם עם תואר ראשון, אבל בלי תעודת בגרות שרק בישראל אתה יכול לעשות את זה, 90% מה שלומדים אותנו בבית ספר חרטה. ואין לזה שימוש בחיים בחוץ. לא השתמשתי בחשבון דיפרנציאלי, לא בפרבולות, לא באלגוריתמים, לא בשום דבר. לא השתמשתי בזה. אני גם לא עושה סקרים, לא כלום. אפילו רואה חשבון, הוא רואה חשבון, לא רואה מתמטיקה. יש 90% מהשטויות שמלמדים אתכם חרטו. יש פה הרבה דתיים, דבר נקי, לא מדבר נקי. זין, זין, זונה, זונה, שרמוטות, כולם, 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 כל העולם הזה, חרה. מה זה מעניין אותי מי נמצא פה? אני אדבר איך שאני רוצה. דבר איך שבא לי. הבנת? אני אוהב את אלה שמנסים לחנך בני אדם. לך תחנך את הרב שלך על זה שהוא מנסה לגרום לך ללכת אחריו במקום ללכת אחרי בורא עולם. אתה עדיין מחנך את הילד שלך להיות מצטיין? כן. אני מאמין בבורא עולם, וכשאתה מאמין בבורא עולם, אתה רוצה להאמין שלאנשים טובים יהיה פה טוב, בסוף. ומי שעושה טוב, יהיה לו טוב. זה הכל. אז הילד שלי לא חטא בכלום, למה שלא יהיה לו טוב? ראית ספיידרמן החדש? ראיתי. אתה מעדיף לשמוע יותר משינה או אתניקס משינה? מה אתה אומר על דניס לויד? מוכשר על. עושה בית ספר לכל אלה שממש מנסים לפרוץ בחול ולא מצליחים. נועה קיריל רואה את דניס לויד ונוגה ארז ומקללת בלב, פצונו! כמה כסף אני יכולה לשפוך ואני עדיין לא מגיעה אפילו לשער של טיים כמוה, מה יהיה? צריך יום או תאריך בשביל לחגוג, מה זכרת בבולשיט הזה? לא, הם מחפשים סיבות, תני להם סיבות. מה הדעה הפוליטית שלך? כל הפוליטיקאים זונות. זה הדעה הפוליטית שלי, סבבה? למה רבת עם ויק? לא רבתי עם ויק. בואו נשחקן קולנוע הכי טוב בעיניך, ג'וני דאפ. קווין ספייסי ודנזל וושינגטון. מתי מטל יחזור למיינסטרים? אין לי מושג. בלועזי או בעברי, לא מציין לא את זה ולא את זה. אני אפילו לא יודע מתי העברי שלי ולא אכפת לי מהלועזי שלי. אין לי סיכוי לדויט עם נועה קירל, לא. בן כמה הבן שלך 12 וחצי, כובע הצגה, ידוע. שומע מטאליקה? חלק. פצם בכיפור? לא. איזה אסונות טבע היו נוראיים משמעותיים בעיניך השנה? אוסטרליה. 500,000 בעלי חיים נשרפו למוות. בסדר? בחודש שהתחילה הקורונה. זה מבחינתי אסון הטבע הכי גדול שהיה. אחרי זה טיק טוק, כל הדברים האלה, זה גם אסון טבע. זה נותן לאנשים מטומטמים אופציה להיות יותר מטומטמים, זה אני. למה אתה שונא את הדור של היום ואתה מקלל פה את כולם? כי אתם דור של מסריח, דור שהורס את העולם, דור שאונס ילדה בכיתה אתמול. 15 ילד על אחת, יפה, דור מושלם בכיתה י'. איזה דור איכותי אתם? דור שנוסע על אופניים עם האגודל במקום לדעת לפדל. דור שנוסע, מדליק את האוטו של אבא שלו עם לחיצה על כפתור כי האוטו חשמלי במקום לדעת איך להניע ולנסוע על הילוכים. דור שלא יודע לתקשר, דור שנמצא כל היום במסכים, דור איכותי, מאוד איכותי. דור שולח דיק פיקס למורות שלו. אתם איכותיים רצח. דור שילדה בת 12 חושבת שעוקבים זה מה שיקדם אותה בחברה, אז היא מתלבשת חשוף ומעלה סרטונים לטיקטוק. דור שכל בחורה שנייה יש לה ציצי 7 קילומטר בטיקטוק, ויש פה מלא כאלה שמעלות, למה לא נוח לך ללבוש חזייה? למה את צריכה לרשום את זה? אני לא זוכרת, ברקת קרמי שהיה לה ציצי מאוד גדול בבית ספר שלי והייתה הכי כוסית בבית ספר, לא גילינו שהיה לה ציצי גדול עד שהיא לא רצה מהר, ריצת 2000 והטרנינג נצמד לה לגוף בשביל שנדע שיש שם משהו. אתם רוצות לחשוף הכל ולחפש גם תירוצים להצדיק את זה, ואז אחרי זה אונסים אתכם ואתם מחפשות תירוצים להצדיק גם את זה, זה מטורף, אני לא, אין, זה דור מטומטם. ההורים של הדור שותפים לפשע, ההורים הם קודם כל, האחראים לפשע. אמא מטומטמת שיוצאת למועדונים ומחפשת להיות כוסית ולעשות סרטונים עם הילדה שלה, שתדע שהילדה שלה תהיה הקורבן הבא. אבא שיוצא למועדונים, שותה רדבול וודקה ומעלה סרטונים על מועבט עם החברים שלו ליד הבריכה, והבת שלו תראו את האבא ההורס שלי, הילדה שלו תהיה זונה. אין מה לעשות.
אין מה לעשות. הארסים של סוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000, הם הורים היום. וזה נוראי, אין מה לעשות. אז מה אתה רוצה שניכחד? וזהו, תכלס כן. או שתפתחו את הראש שלכם, או שתכחדו. זה לא יהיה רע לעולם הזה. תלכו יחד עם הארסים, אם אפשר. הארסים, אם יעלמו מהעולם, אתם תראו, העולם אפילו יסתובב יותר נקי. זה מדהים. מי השחקנית פורנו? אמרתי, סקיילר ווקס. לא כל הדור הזה ככה, רוב הדור הזה ככה. לכן אני לא אתייחס למיעוט, זה רוב, זה 80% מהדור הזה. אין על הכנות שלך, ידוע. איך אתה מגדיר ארס? וואה, יש מלא. ארס זה בן אדם שיואב את אמא, אבל יבגוד באשתו. ארס זה בן אדם שיואב את אשתו, אבל יספר לה שהוא טס לאוקראינה. ארס זה בן אדם שישמע מזרחית, ארס זה בן אדם שידקור, ארס זה בן אדם שידקור בן אדם שלא בא לו בטוב, כן? ארס זה בן אדם שיצק יהודי לא מגרש יהודי, אבל אחרי זה יהודי אוהד הפועל ואני אוהד מכבי, ארס יקבל תקירה. מה עוד יש? ארס, מה זה עוד? זה בן אדם שיקח מותגים, שבכל העולם הם מותגים של ספורטאים איכותיים שעשו משהו, וירוידו את זה לזנות. אם אתה רואה בן אדם לובש אנדר ארמור, מכנס צמוד, עניינים ונעליים כאלה לבנות, נייק אייר מקס, תהיה בטוח שהוא לא מתאמן. סבבה? זה אנשים מגעילים, דוחים, שהולכים אונסים בחורות באילת, אנשים ששומעים מזרחית בזמן שהם אונסים את זה גם. הפסקול של אונס היום בישראל זה הדברים האלה. איזה עוד אנשים הם? מצדיקים פשע, מצדיקים עבריינות, מזלזלים במלשינים שמצילים חיים של אנשים אחרים. מה עוד הם עושים? חיילים. הם חיילים, הם בחיים לא יכולים לבוא לבד. הם יש להם אומץ בקבוצות, זה ארסים. סבבה? מה עוד יש? מפתחו קורסים. היום ארס גם פותח קורס. היום ארס לומד גם שוק ההון. היום ארס מתקדם, לומד שוק ההון. למה? כדי שידע איך לנחל אנשים בקורסים. זה נורא חשוב. רון, אתה מצדיק אונס בגלל לבוש? אני לא מצדיק את זה, חס וחלילה. אני פשוט אומר, תפסיקו להתנער מאחריות. אני לא זוכר את הדור... פעם הייתי מזדעזע מאונס, למה? כי אני לא זוכר שבנות היו חושבות לחשוף את עצמם בכל מקום שהן הולכות ברחוב. נתתי לכם הקבלה מאוד פשוטה לאנשים שלא צופים בתוכן שלי. איך קוראים לך? פה? מי אמר את זה? מישהו רשם פה, אתה מצדיק אונס בגלל לבוש, הנה ראיתי את זה, רוצה להתייחס פשוט, הנה, אין לי כוח, לא יודע איך קוראים לך, שם אמין כזה או אחר, בוא נשאל אותך שאלה, בסדר? בוא נביא לך, זה בנק. אוקיי? זה בנק. את עכשיו רוצה לפרוץ לבנק הזה, כי בחלק התחתון של הבנק שמעת שבכספת יש 200 מיליון דולר. אוקיי? עכשיו, מה את יודעת? שאת צריכה לפתוח... רגע. כמה וויד יש בפנים, זה אפילו לא נסגר יותר. את צריכה, אוקיי? הבנק עכשיו נעול, את יודעת שפה יש 200 אלף. את צריכה נהג שיביא אותך למקום, ו... ימליט אותך מהמקום, אז זאת אומרת, נדב, אתה תהיה נהג, אתה נהג בן זונה, תבוא תיקח. מה שאנחנו נעשה, זה אנחנו נרד למעלה, עם רחפן, אנחנו נכניס פה מקדחה, שתפתח את הפקק הזה, ואז אנחנו נוכל להיכנס פנימה, אנחנו צריכים להרים את החלק הזה למעלה עם מנוף והגורן, בשביל שנוכל להגיע לכספת, לפרוץ אותה, להוציא את הכסף, ואז אני חוזרת לרכב של נדב מהר ובורחים מהמקום. כל זה תכנון, נכון? וזה, כשהבנק סגור, ואתה רוצה להגיע. אם עכשיו, בדרך, שאת הולכת לשדוד את הבנק הזה, את נוסעת, הבנק סגור, כמו שהוא מתוכנן, בדיוק כמו התוכנית שלך, ובדרך, איזה קטע, הסניף שליד, כן? הסניף ליד. השומר השאיר את הסניף הזה פרוץ לחלוטין. הכספת פתוחה, אני יכול לקחת כמה כסף שאני רואה, ורק אני קלטתי את זה. לאיפה תיכנסי? את תיכנסי לבנק הזה, או שתיכנסי לבנק המסובך הזה שצריך עכשיו לעשות את כל התוכנית ויש מצב שיעלו עלייך. תיכנסי לבנק שהוא פרוץ. אוקיי? אז כמובן שהאנס יאנוס בחורה גם אם היא לובשת אוברול וטרנינג קומפלט עד לפה, כי הוא חולם נפש. אבל כמה קל יהיה לו אם האישה חשופה לחלוטין. פחות להוריד, פחות להתאמץ. הבנת? זה הקבלה מאוד מדויקת.
לאנשים שהם פוליטיקלי קורקט. אתה מצדיק אונס. לא, אני לא מצדיק, אבל אני גם לא מצדיק להתלבש כמו זונה. בסדר? סורי. הרי בסופו של דבר, אם תלכי ברחוב, ועכשיו תראי בן אדם, אוקיי? נגיד אני. אוקיי, תראי איך אני לבוש. אה? ראפר, מטורף, עניינים, עכשיו תגידי, תשאיר משהו, פתאום אני, זה אני! אני לא לובש את התחפושת שמתאימה בכלל. סבבה, אם את הולכת לרחוב, אני אתן לך הגבלה יותר נכונה. בסדר? הלכת עכשיו ברחוב. את צדיקה, אין לי כוח. את צדיקה גדולה. ואת רואה עכשיו שודד, שודד זקנה באכזריות, ניצולת שואה שאת מכירה מהשכונה. תביא את התיק, יא בת של זונה, אני רוצה את הכסף. תביא את התיק, יא בת של זונה, אני רוצה את הכסף. מפיל את הזקנה על הרצפה. מעבר לכביש את קולטת שוטר. את רצה אליו, אדוני השוטר! אדוני השוטר! תציל אותה. אומר לך לא. זה שאני לבוש כמו שוטר. הופך אותי לשוטר. לא, נכון? אבל הוא הטעה אותך. אז אותו דבר בחורה. זה שאני לבושה כמו שרמוטה. הופכתי לשרמוטה? לא, אבל הטעת אותי. הבנתם? כן, כן, זיירתי את המוח, זיינתי. אני טמבל, כן, אני טמבל רציני, כן. איך אני אוהב אנשים פה שמנסים להצדיק את עצמם, כי הם סותמים. אין דברים כאלה. נודר איזה שפיץ, כן, אני יודע. וואלה, בארץ אני שומע רק דור שלוש. אני חי במדינה של גנבים, אני חי פה. מאיפה הקפוצ'ון, רון? מאורבניקה, 70 שקל. רון, יש 3 סנטימטר. לא נורא. זה שאתה יודע כמה הזין שלי, זה רק אומר שזה יכול להיכנס לך לתחת יותר בקלות. אתה מבין? למה אתה אומר לו להריץ רים אבל קורא? אני לא מעריץ את קובי. זה בן אדם שהשפיע עליי, אני לא מעריץ אותו. גם אם אישה תלבש שק גברים עדיין יטרידו. סבבה, לא שאלתי אם הם יטרידו או לא יטרידו, שאלתי לאיפה יהיה יותר קל. סבבה, זה הכל, זה מה שאתם צריכים לענות. אתם טיפשים פשוט. חולצה של לייקרס, שלי את כל החולצות של לייקרס. אור בן לולו, כן, בא לי פצצה לפנים. בא לך לבוא לתת לי? בוא, בא לך לעלות לשידור גם שנראה את האומץ שלך? או שאתה הולך להשתין את הקולט שאין שערות על הביצים ואתה משתין בישיבה? מה הדיבור? אור בן לולו, אתה רוצה לשחק את הגבר? מי ההשפעה של חייך? הוא, השפעה. לא מעריץ אותו. בארץ זה, מה אתה אומר? לא מעניין, איזה סטייל יש לך פצצה, אני יודע. לפי דעתי אתה משתמש בנו מה? כשק חבטות שלך על מנת להוציא עלינו את המרמור. כן, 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 אני משתמש בכם. כן. אז אתה מוזמן לצאת, אחי. לא קראתי לך לפה. מה אתה חושב על אילנו? שמע, זה איכותית, חבל על הזמן. תראו אותה בקליפים של דודו פרוק, האיכות שנקראת התחת שלה, זה משהו. אתה מדבר לעניין בצורה פתטית, נסה להשמיע. כן, כן, אני פתטי. אתה מוזמן לצאת, אח שלי, אתה לא חייב להיות פה. תעלה את הקוקסינל הזה, אין לאף אחד אומץ. אף אחד לא שלח בקשה, אין לי בקשה אחת פה. 436 אנשים, ואף אחד אין לו אומץ לעלות. חילוף חומרים מהיר זה טוב, רון? מקנה בך, אני מתגעגע לימים שהיה לי, יש לי עצירות כבר איזה יומיים, אני לא יודע מה קורה איתי. שוק שחור נקנה את החנות שקניתי בה. מצרים אין בנות בלבוש חשוף, יש שם אחוז האונס הכי גדול שיש. סבבה. כמה צופים, איך אני אוהב שאתם לוקחים סטטיסטיקות, אתה גר במצרים, נכון? אתה יודע מה הולך שם? לא, אבל זה נתנו לך פה המשרד בארץ בשביל לבוא. אתה יודע מה זה תקשורת יא טיפש? אתה יודע שאם תקשורת שולטים לך בתודעה, נכון? לך תאמין, אחי. אח שלי, אתה תת-רמה כמו כל דור. נכון, אני תת-רמה, אחי. כשאתה מדבר עליו, אז תשתוק אותה, נעלה. אל תשחק אותה, נעלה. הבנתי. שיחקתי אותה, קראתי ללייב הזה, אני נעלה? לא, נכון? נתתי לך את הדעה שלי. אתה לא חייב להיות פה מותק. זה שאתה בוחר להיות פה, אל תשחק אותה, נעלה. אתה פה מבחירה, אף אחד לא כפה עליך. מתי תזמין את חצרוני? יום ראשון ב9, חבר'ה. יום ראשון ב9, אני וחצרוני. אתה מעשן סמים? כן. אתה שמאלני שאני מעונן. מה איתך, רון יאח, ברוך השם. רון, את הדוגמה יפה לכל הדור הזה ולאנשים האלה צריכים ללמוד ממך. לא, לא צריכים ללמוד ממני. צריכים ללמוד ממה שאני אומר, לא ממני. מי הגיבור שלך? אין לי גיבורי. רון, אתה השלמת עם סטאט בוי? לא, סטאט בוי. מי שקורא לו ככה הוא באמת מסכן. מתי יוצא אלבום חדש? שיבוא לי. מה אתה חושב על מיור? על מי? שתי מצגת, תוך שעה, לא ראיתי מה, תוך שעה. מתה על הכנות שלך. תודה, נשמה.
אתה בעד חשוף או נגד? מה זה? לא מפריע לי לראות חשוף. זה מחרמן אותי כמו כל אחד, אבל אני נגד זה. אני אהיה צבוע שאני אגיד שאני לא נהנה מלראות ציצי תחת מחשוף. אני נהנה מזה, זה יפה. אבל אני נגד שצריך לעשות את זה. תני לי להגיע למצב שאני מפשיט ומגלה מה יש לך. למה כולם צריכים לדעת איך נראה הגוף של האישה שלי? הרי יפריע לך אם אני אלך לדוגמה, אם אנחנו נהיה זוג ואני אלך עם מחשוף ביצים, נכון? זה יפריע, למה הבן זוג שלך צריך ללכת עם הביצים שלו בחוץ? זה לא הבולבול, זה רק הביצים. סבבה, אבל יפריע לך, נכון? אז לי מפריע שרואים את הציצי מהצד, ולי מפריע שרואים את הציצי מככה, לי מפריע שנראה לכם שלשים פס בתוך החור של התחת, זה מסתיר משהו, זה לא. זה לא מסתיר כלום. זה לא מסתיר כלום. אני רק מקווה שאתם נגבות את התחת כמו שצריך, כדי שעל הפס הזה גם לא יהיה זה, כי זה בתוך החור. אז כאילו, בואו, אם זה לא הטרדה מינית, אז גם אני צריך ללכת עם הביצים שלי בחוץ. בא לי ללכת עם הביצים שלי בחוץ, רק ביצים. בלי כיפה, רק ביצים. או ללכת עם טייץ, בלי תחתונים, ולהבליט את הגזע שלי. אתם תצעקו מי טו, נכון? אז גם אני רוצה את היכולת לצעוק מי טו. די, לא רוצה לראות את הדברים האלה. יצר מעודד את הדברים האלה. ויצר? כן, חשוף זה יצר. כמה קיבלת פסיכומטרי? לא עשיתי. תשובה נימקת, אהבתי. מה לעשות? מה אתה מתפרנס? אני מתדלק ב-Yes Planet. אתה רוצה להרגיש שגרוף בפרצוף? כן. מי זה? מי זה החמוד הזה שאמר את זה? עכשיו אני רוצה להרגיש. אבי. בוא, אבי. אתה רוצה לעלות ללייב? בוא נקבע גם. בוא, אני עם הלייב, אני אשאיר אותו פתוח ואני מחכה לך. איפה אתה? בוא, אבי. אתה רוצה להיות גבר? תחיל למכור NFT לאנשים, לא רוצה. לא מוכר אוויר לאנשים, זה מיותר. שטח פרסום או שטח נדלן לא קיים, וירטואלי, חרת. רוצה פצצה לתוך הביצים? קודם כל, אם אתה תנסה להוריד לי פצצה, סביר להניח שאתה תגיע רק לביצים, כי אתה מסתכל להם בגובה העיניים, אתה מבין? אני גבר את אמבר, על מי אתה מאיים? עליך, היה בן שרמות, האור בן לולו, בוא תעלה. תעלה, נו, שלח בקשה, אנחנו חכים לך. בוא ים שרמת, אין לי פה, יש לי פה משה בורמד, וישי משהו. אין לך ביצים, כפרה, אין לך. אנחנו חכים לך, אור בן לולו, יש שרמות. איזה גבר קוראים לו אור גם, מחיית רבא. אתה מבין שלא מתלבשים איך שאתה מוצא לנכון. זה שלא מתלבשים איך שאני מוצא לנכון, זה בטוח. אני יכול להגיד, אבל מה אני רוצה שיהיה? אני מתגייס שבוע הבא למודיעין, כל הכבוד לך. תעלה אותו, אני מחכה שהוא ישלח, אין, חבר'ה. אמרתי לכם את השמות של זה. בוא תקבל מכות, יוח, אני אוהב כאלה. הוא רושם מכות עם קוף, יו, אני לא יכול ותמות כמו אבא שלך, גם כמו הוא רשם עם קוף. אדם טוק, תקשיב, חמוד, פרופיל מפוברק שמנסה להטריל. א', ירדת על אבא שלי שהיא גופה. סביר להניח שבתור גופה הוא משביט אותך. אתה מבין על מה אני מדבר? הילד קף אותי מקלדת? זה הנשק שיש לך, מקלדת? אתה יודע כמה נקלדות יש לי בבית, כפרת שזה מאיים עליי הדבר הזה? בוא, any time, any place. מתי אתה מגיע? בוא. המקלדת שלי, להבדיל משלך, תסתכל, ממתכת. אתה מבין? אני אשבור לך את השיניים. זה ההבדל. איזה אנשים מטומטמים יש פה. מי פה הלוקה בחסר שהוא המנחה פה? 530, הנה. מה קורה, ג'פר? אני צריך לעשות את הסרטון הזה של גנבתי לג'פר את הטלפון. נעילת פרצוף. טינג! או לחמור משרק, אני יכול לעשות. מי הזמר אהוב עליך בארץ? לא ראפ. חנן בן ארי. אתה סתם הומו שטוק, וקיללת אותי בזה שקראת לי הומו? אתה נכנסת לצפות בלייב של גבר אחר, ולי אתה קורא הומו. אתה מבחירה נכנסת. וואו. גאה בך האדם שאומר את הדברים. זה לא, אני פשוט אוהב לסתום את הפה למטומטמים. אתה מערך אנשים באלבום שלך? כן. רון, איפה ההורים של הילדים הטמבלים שחושבים שהם גברים? כרגע הם עדיין בהנגובר, הם ישנים. מה נסגר איתך? יום שישי 12 בצהריים, אתמול הם היו בלייטהאוס. אתה נורמלי? יקומו בשתיים בערך, ואז ייתנו לילד שלהם אייפד ויחזרו לשתות רדבול וודקה לבריכה בחוץ. אמן על הילדים שלי. רון, אתה חוגג היום? לא. מה אתה אומר על מייק טייסון? איזה מקום אתה מדרג אותו? מוחמד עלי דירג אותו ראשון, אבל מוחמד עלי ראשון מבחינתי. מה אתה אומר? וואי, וואי, אתה דומה בול לסקאר. סקאר, ג'פר וחמור משרק. רביד או טונה? פלד. כמה זוגות נעליים יש לך? 100 בערך. Mm-mm-mm-mm-mm.
מי שמסוגל לאנוס יאנוס. כן, סבבה, יהיה לו יותר קל פשוט, עם החולצה פתוחה, תאמיני לי. מה יהיה לך יותר קל? וואי, אני מת לאנוס אותה, בוא נקרא לה את החולצה כי היא לובשת קומבניזון, או איזה יופי, אני רק צריך לפתוח את החוט הקטן הזה. די להתייפייף בנות שמחפשות להצדיק את היותן שרמוטות, מספיק. כבדו את עצמכם, צאו ללמוד משהו, אל תהיו בטיק טוק, לכו ללמוד משהו. תמחאו כפיים לנשים ראויות, כמו מרב מיכאלי, כמו שני כהן, כמו מרגול, אנשים שיתקמו ועשו משהו עם עצמם. אוקיי? לא בחורות שמחפשות קיצור דרך, מחפשות להצדיק את העובדה שהן מתלבשות כמו זונות. סבבה? הוויד בכלל משפיע עליך בשלב הזה? לא ישנתי היום, אז לא משפיע עליי כלום. אתה מגדיר את עצמך כיהודי? לא, אני מגדיר את עצמי כבן אדם. איך שונאת מרב מיכאלי. ברור שאתה שונא אותה, כי היא לא שרמוטה שיוצאת ללייטה, עושה לה מישהי שהגיעה לעצמה והפכה להיות יושב ראש מפלגה. צודק אחי, שמעבירה חוקים בישראל. איפה אתה ואיפה היא? אתה מלמד. מלמד? מה אני מלמד? אתה חושב שנועה קירל מוכשרת? לא. אני חושב שנועה קירל זה דוגמה לא טובה בכלל לנוער.